שלום לכם, אנחנו כאן איתכם בשעתיים הקרובות, כאן באולפן יער הזרד, יש לנו תוכנית גדושה בכל טוב, נדבר גם על החזרה לשגרה וגם על החלת הריבונות. ראש הממשלה התבטא בעניין, נראה לאן זה הולך, ובעד ונגד כמובן נשמע כאן באולפן. יהיה איתנו גם עורך דין פיני פישלר, נדבר איתו על בכירים במשטרה, על דברים שנאמרו אתמול ועל תגובת השר לביטחון פנים הנכנס, אמיר אוחנה. ואתם יודעים מה, בוא נתחיל בנושא הכל, לפני הכל, כמה מילים על, על העניין הזה ששמענו אתמול. בכירים במשטרה שהוציאו תגובה על דבריו של ראש הממשלה נתניהו בזו הלשון. חוקרי להב 433 עשו עבודה מעולה והתעלמו מכל הלחצים שניסו להפעיל עליהם. כך הם ינהגו, גם אם היועמ"ש יחליט על חקירה נוספת. זה, רגע, כן. חקירה נוספת נגד נתניהו בתיק המניות שלו. נקבל אותו בכבוד, אך כמו החקירות קודמות שלו, ראש הממשלה לא יקבל שום הנחה. במילים אחרות, אומרים אותם בכירים, ראש הממשלה צריך להיזהר, כי יש עוד פעילות בעניינו, אנחנו לא מתכוונים לוותר. אבל תגידו, מי אלה אותם בכירים? אנחנו לא יודעים. ויש פה חוצפה ויהירות שהפכה פשוט לבלתי נסבלת. והנה תזכורת, בתיק המעונות משנת 2015, טען ראש להב רוני ריטמן, שנתניהו עומד מאחורי חקירה שמתנהלת נגדו בעניין הטרדה מינית. כן, ראש הממשלה שלח לו חקירה. זה הכבוד שאליו מכוונים בכירי המשטרה, בכירים, כן? לתפול לראש הממשלה כוונות זדוניות, זה העניינויות של האנשים שאמורים לשמור על החוק והסדר במדינת ישראל. השר לביטחון פנים, כפי שאמרתי, אמיר אוחנה, ביקש לבדוק מי הם אותם בכירים בתוך המשטרה. שמעתי הבוקר ובצהריים עיתונאים כבר שמכנים את הבקשה של השר אוחנה חצופה ומגוחכת. ובכן, הדרישה הזו חשובה, הכרחית, וצריכים להבין מי הם האנשים ומי הפנים של מערכת אכיפת החוק בישראל. ואנחנו מתחילים בנושא החלת הריבונות, ובאמת לאן אנחנו הולכים, ומי בעד ומי נגד. ואיתנו שלמה נאמן, ראש המועצה האזורית גוש עציון, שלום. ערב טוב. ומרק צל, נציג הרפובליקנים בישראל, עורך דין מרק צל. נכון. שלמה נאמן, נתחיל איתך. כן. תראה, ראש הממשלה אומר החלת ריבונות ביולי. אגב, אני אומרת את זה כמעט כל שידור. לא סיפוח, החלת ריבונות. נכון. מספחים משהו שהוא לא שלנו. בדיוק. ואנחנו מכירים ועידת סן רמו, מגילת האום, התוכנית החלוקה שלא התקבלה, והפלישה למדינת ישראל בניגוד לחוק הבינלאומי, ולכן השטחים האלה מוגדרים של מדינת ישראל, רק צריך להכיל את הדין. להכיל. אבל אתם באים ואומרים, תוכנית טראמפ לא מקובלת עלינו. זה לא מה שאנחנו אומרים. אוקיי. אנחנו אומרים שתוכנית טראמפ היא תוכנית היסטורית, היא באמת מהפכנית, והיא חשובה ביותר אולי מאז הקמת המדינה. אלא מה? כרגע אנחנו רואים שבעמדה האמריקאית חלה תפנית. אנחנו מרגישים את זה, רואים את זה, שומעים את זה בראיונות של השגריר, וגם בפועל, כאשר אנחנו מכינים את המפות, את ההצעה שלנו למפות של החלת הריבונות, אנחנו נתקלים במחסום אמריקאי. פתאום המפה, שהיא לא מקובלת בעליל, ולדעתי לא יכולה להיות מקובלת על כל מי שארץ ישראל יקרה לו, אבל המפה הזאת הוצגה לנו כשאנחנו תמכנו בתוכנית, טסנו לוושינגטון לתמוך בתוכנית, היא הוצגה לנו כמפה סכימטית, עזבו, זה אילוסטרציה. כרגע אנחנו הבאנו את הגרסה שלנו, שבעצם מחיה את היישובים, שבעצם מתייחסת לכל השטח כשטח יהודי אורגני. תן לי בנקודות, כי אני חושבת שאתה יודע, מי שצולם בפרטים מכיר, אבל הרוב לא מכירים את הנקודות שאליהם אתם מתנגדים. הנקודות זה בידוד היישובים, אבל בידוד מוחלט. יישובים המבודדים, אותם 16 יישובים, זה כמעט 25 אלף תושבים של יהודה ושומרון, פרוסים על כל השטח, זה לא רק עניין של מספר יישובים ומספר מתיישבים, זה מדרום, מבאר שבע עד אפולה, זה כל שטח יהודה ושומרון, היישובים המבודדים האלה, בעצם ברגע שמבודדים אותה בצורה מוחלטת, אז רצף הטריטוריאלי לא קיים. יש רצף באזור של פרוסדור ירושלים, מעלה אדומים, גוש עציון, יש רצף מסוים באזור אריאל, מערב השומרון, ובקעת הירדן, ים המלח. אז מה השתנה? זה לא היה במקור. זה לא היה במקור. נו. כי זה הוצא כאילוסטרציה, אבל בסוף הבאנו מפה שלנו שמחברת את כל היישובים למרחב אחד. המפה הזאת היא לא מקובלת היום על אמריקאים. יתרה מזאת, נאמר לנו שלא תהיה שום הקפאה בתוך השטח הריבוני. השגריר אמר לנו את זה בקולו. כן. דין קרמי צור או דין עותניאל יהיה כמו תל אביב, תוכלו לבנות שם כמו בתל אביב. אנחנו שומעים בשבועות אחרונים, מה פתאום תוכלו להתרחב רק לגובה. מה זה לגובה? יישוב שיש לו טבע, תוכנית מסודרת, אי אפשר לבנות לגובה, לעשות טבע חדשה זה 5 שנים מהיום.
איפה נבנה, איפה יגורו, איפה יחיו הילדים, זה בפועל חנק של היישובים, חנק של אותה, אותה התיישבות. כן. לא יכול להיות. עורך דין מרקצל. אוקיי. Well, קודם כל, אני לא מעורב בתהליך המיפוי ש... לא, אבל תראה, לעצם העניין, היו שינויים מהותיים בין מה שהוצג בהתחלה, בין דברים שהשגריר אמר לבין עכשיו? אני מסתכל על התמונה הגדולה. כן. ומה שאני, אני סומך על הנשיא, על מזכיר המדינה, פומפאו, גם על השגריר, וגם אלה שהם בעצם המציאו את התוכנית הזאת של כמה מאות עמודים. ואני בעד, אני עדיין בעד. אני גם מכיר את הבירוקרטים. יש לנו גם בארץ לא מעט מהם. אני גם סבלתי מזה שהייתי בבידוד צבאי בים המלח. אבל בארצות הברית יש גם כן במשרד החוץ. וששולחים אותם בירוקרטים לשבת עם הצוות שלנו, כמו עם שלמה, ולעשות את המפות, מה קורה? אז הם מפעילים את הראש קטן. אז אני רוצה, ואני אמרתי את זה לשלמה לפני שאני נכנסו לאולפן, אני מוכן ואני לעזור לכם מול הגורמים הפוליטיים המדיניים, שהם בסופו של דבר יחליטו מה יהיה. תראה, אני שומעת... ועוד דבר, רק עוד... בבקשה, בבקשה. זה גם תלוי ברצון הממשלה שלנו. אנחנו, כל הזמן שהייתם במיפוי, מה היה לנו? איזשהו ריק... של בלי ממשלה. עכשיו יש ממשלה, מקווה, אוקיי? ויש ראש ממשלה, ויש הבטחות שלו, ואם הוא אומר, זה מה שחיוני לאינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל, אז ככה זה יהיה. אני מאמין בזה עם כל הלב. אני רוצה, תראה, גם עורך דין צל אומר את הדברים, אבל גם, אתה יודע, דיוויד פרידמן, אפשר להגיד שהוא נגדנו, בוא נגיד, בעניין הזה, או נגדכם בעניין הזה, או נגד האינטרס הישראלי, הנוסח הכי טוב, נגד האינטרס הישראלי. אז איפה פה מגיעה המחלוקת? הרי, תראה, ראש הממשלה, בסופו של דבר, אני שמעתי גם בשבוע שעבר את המתקפות מימינה ומישראל ביתנו, שהוא בסופו של דבר לא יחיל ריבונות. אבל צריך להגיד, ראש הממשלה מוביל לשם, הוא מדבר על יולי. ואתה יודע, אנחנו כולם רוצים שהדבר הזה יקרה, ופתאום באים, אתה יודע, אנשי ימין ואומרים, חבר'ה, זה לא הילד אליו פיללנו, זה לא מה שרצינו. אז אני אגיד יותר מזה, אני בטוח שזה מה שראש הממשלה רצה מהרגע הראשון, מהרגע הראשון שישבנו איתו בוושינגטון, היה לנו ברור לחלוטין, וגם היום אני בטוח לחלוטין שראש הממשלה מוביל להחלת ריבונות בחודשיים הקרובים באותם שטחים ביהודה ושומרון. הבעיה זה לא שפתאום אנשי ימין, אנשי ארץ ישראל, כן, הם פתאום מתנגדים, אלא פתאום שמענו דברים שלא שמענו קודם. והדברים האלה לא יכולים להיות מקובלים עלינו. אתה יודע, אני שומעת אפילו אנשים שאומרים, תקום מדינה פלסטינית כי לפי ההסכם זה קיים, אבל זה לא נכון. זה קיים אולי לפי ההסכם, אבל זה לא יקום. היא לא תקום כי היא לא תקום, כי אין לה מקום, כן, אבל העניין הוא אחר. גם זה, גם בנושא שלה, בסוגיה של המדינה הפלסטינית. הרי שמענו את המדינה הפלסטינית. לא הופתענו מהעמדה האמריקאית. זה מפתיע אותי שמישהו הופתע מעמדת ההתיישבות. שההתיישבות מתנגדת למדינה הפלסטינית. נו, בוקר טוב, לא שמעתם שהתיישבות, הייתם צריכים לחכות לשלום ונאמן, לא שמעתם 50 שנה שהתיישבות, מעולם לא הסכימה, לעולם לא תסכים למדינה הפלסטינית. זה לא חידוש, כמו שלא חידוש העמדה האמריקאית. מה החידוש? היה ברור לנו, וכך נאמר לנו, שישראל לא צריכה להסכים או לא להסכים. ישראל צריכה להסכים לנהל מסע ומתן על בסיס תוכנית טראמפ. ולזה גם אנחנו בלענו את הגלולה הזאת, ואמרנו, נכון, אנחנו מוכנים לזה. כי אנחנו יודעים במה... כן, כי אנחנו מבינים, אנחנו באמת חושבים שתוכנית זאת היא מבחנית. אכן, כי פתאום אנחנו שומעים שלא זאת התמונה. בעצם באותם 70% משטח יהודה ושומרון שנשארים או בשליטה ערבית או באין שליטה שהולכת לטובת מסע ומתן, לא, זה שטח שבעצם מופקד, המסע ומתן זה דו צדדי בין ישראלים לאמריקאים, ערבים לא נמצאים כאן, ישראל כביכול מפקידה את ה-70% בידי האמריקאים לנהל את מסע ומתן עם הערבים ב-4 שנים הבאות, אולי ב-40 שנים הבאות, אנחנו לא יודעים מתי, בינתיים תהיה הקפאה מלאה באותם שטחים, בינתיים אין שום תוכנית יציאה מאותה הקפאה, הרי הנקודות האלה הן קריטיות, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו עם ממשל אחר, ואנחנו באמת מתפללים שממשל של טראמפ ימשיך לפחות אותה 4 שנים, ואחר כך גם ימשיך ממשל הרפובליקאי. אגב, זה אני רוצה לשמוע את מרק, מה הוא אומר על זה. אני שומר לידידי עורך דין מרק, כן, את ההזדמנות להתבטא בנושא. אנחנו מוכנים לעבוד קשה כדי שטראמפ ימשיך.
לא יכול, אבל לא יכול להיות שבסופו של דבר השטח הזה... אתה יודע, זה יכול להכניס את האמריקאים מאוד, היציאה הזאת שלכם עכשיו נגד התוכנית. אנחנו לא יוצאים נגד התוכנית. הוא לא נגד התוכנית. אנחנו לא יוצאים נגד התוכנית. אנחנו רוצים להשאיר לעצמאות שלנו בתוך התוכנית הזאת. כי דיברתי עם אנשי ההתיישבות, גם ישב פה בועז זייצי לפני שבועיים. בועז זה הרבה יותר קיצוני. וזהו, ומאוד מתנגדים לתוכנית. אבל תדעו לכם שגם בועז, בשיחה שלנו, של המתיישבים, גם הוא מה הוא אומר? הוא אומר, אי אפשר לסמוך. אי אפשר לסמוך, נאמר משהו אחד. ואנחנו אמרנו, לא אפשר לסמוך. פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו במקום של בועז. באמת נאמר לנו שהמפה היא סכימטית, פתאום היא דווקאית ולא סכימטית. נאמר לנו, לא תהיה הקפאה בהתיישבות. פתאום אנחנו רואים, מה זה הקפאה ביישובים מבודדים? הרי אם ביישובים האלה מוחלת ריבונות, והם באמת כמו תל אביב מבחינה משפטית, כן. זה אומר שאם יש בהם הקפאה, אז זה אומר שיש גורם זר שמכתיב לנו הקפאה בתוך השטח הריבוני של מדינת ישראל. כן. היום הקפאה היא בממשל צבאי, אצל אלוף הפיקוד. כן. אבל אם יישוב עתניאל, הוא הופך כמו תל אביב... אבל זה לא הקפאה. אתה אומר שזה בנייה לגובה. מה זה בנייה לגובה? זה תל אביב או לא תל אביב? אתה צודק ברעיון, אבל המילה הקפאה היא לא נכונה פה. מי יגיד לנו איפה זה? אתה צודק ברעיון, אבל המילה הקפאה היא לא נכונה פה. כלומר, כי אומרים לבנות, אבל לבנות לגובה. לא, היא נכונה, כיוון שאי אפשר לבנות לגובה במועצה אזורית הר חברון, יש בכל המועצה יש רק מעלית אחת, בבניין המועצה. איזה גובה? על מה מדברים? כדי לבנות לגובה במועצה הזאת צריך לפחות 5 שנים לתכנן תוכניות. אני איתך, אני לא רוצה כזה, זה הגבלה. זה הגבלה, ואנחנו לא מקבלים את זה. לאן זה יגיע מבחינתכם? אני רוצה איתך מילה על ארצות הברית, בסדר? על הבחירות. אני מוכן. לאן זה יגיע מבחינתכם? מבחינתנו, אם אלה יהיו התנאים, ואני מדגיש, אם אלו יהיו התנאים של הכרה ישראלית במדינה פלסטינאית, של הקפאת היישובים ובידוד היישובים, הפיכתם לגטאות מודרניים, אנחנו מעדיפים בלי החלת ריבונות, זה קשה לומר את זה, אנחנו נלחמנו... אז כמו שאמרתי, נלחמנו על זה 53 שנים, ונמשיך... מר נאמן, כמו שאמרתי, יש לכם התנגדות לתוכנית. אני אומר, אני... לא סתם, אני... יש לנו התנגדות לאותם חלקים שחנקים אותנו, ושמכירים במדינה הפלסטינית. יערה, אני רוצה להגיד דבר אחד על זה. אני קודם כל, אני סומך על שלמה וגם על המנהיגים של המתיישבים. אני אחד מהציבור שלכם. תושב כבוד של גוש עציון. נכון. אבל אני רוצה להגיד שבסופו של דבר, כל עוד שממשלת ישראל תחליט מה היא רוצה לעשות, מה העמדה שלה, ככה וושינגטון תקבל את זה. אבל עד אז הכל יכול להיות. הביורוקרטים יכולים לשלוט, גם הם כמו שהם עושים במיפוי, אבל בסופו של דבר זה הכיוון, זה העידן החדש בוושינגטון. אוקיי? אבל אני מאוד מבקש ממכם... להיות סבלני. אני רוצה להגיד לך שבסוף אתה יודע, ארץ ישראל עלולה, אנחנו עלולים להישאר עם כל הציפורים על העץ, ואני קוראת למשל אצל אמנון לור בישראל היום בסוף השבוע, שיהיה קודם כל גוש עציון, אריאל ומעלה אדומים, ואחר כך ההמשך. אני לא יודעת מה מקור, אולי זה איזושהי עמדה שלו, אבל יש, אני שומעת כל מיני דיבורים, ואני אומרת, בסוף עדיף שתהיה חלת ריבונות, ולא נשאר עם כל הציפורים על העץ, כי אנחנו... אני אישית גם מזה לא חושש. אם מה שצריך לטובת הצלחת תוכנית זו הדרגתיות, אני גם מוכן לוותר שקודם כל יהיה גוש עציון, מוותר שקודם יהיה מעלה אדומים. אני באמת חושב שצריכים לנהל את התוכנית הזאת בשום שכל, כדי שלא תכניס אותנו לפינה. אבל... ואני גם מקבל את מה שמרק אומר, שעיקר העניין שלנו, ומוקד הלחץ שלנו, זה ממשלה שלנו, בסוף אנחנו בחרנו בממשלה שלנו, לא ממשלה אמריקאית. שם אנחנו צריכים להתמקד. אורך נאמן, כמה מילים על... אתה רוצה למשפט? אני רק רוצה לסיים במילות השיר. אם לא מחר, אז מחרתיים. בסופו של דבר, הריבונות תהיה. בעזרת השם. אנחנו איתך. כמה מילים על אובמה גייט, ועל מה שקורה עכשיו בארצות הברית, האם טראמפ, המצב שלו שם הולך למקום טוב? אולי הטיפול בקורונה דווקא הראה את המצב שם? אוקיי, יש כמה שאלות בשאלת שלה. אני רוצה, אני רוצה... אובמה גייט, קורונה. כן, כן, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לתוך האובמה גייט, רק להבין איך זה משפיע על הבחירות שם בארצות הברית. קודם כל, אובמה גייט, לפי דעתי, מה שכל הגילויים לאחרונה באמת עוזר לנשיא, כי יש מה שהוא אמר במהלך 3.5 שנים, בעצם זה האמת. וכל השקרים של הדמוקרטים עכשיו, זה מן חשופים... שאגב, בישראל כמעט לא מסוכר. זו האמת. בישראל כמעט לא מסוכר. אוקיי. אז זה אובמה גייט. לגבי קורונה, יש ביקורת על משהו, אבל אני, שבאמת הסתכלתי במה שהוא עשה מההתחלה, זאת אומרת, בסוף ינואר,
זאת אומרת, כמעט חודש וחצי לפני הארגון העולמי לבריאות הכריז על הקורונה כפנדמיק, דונלד טראמפ החליט לסגור את השמיים, שמי ארצות הברית, לטיסות מי ולסין, אוקיי? ענק. אתה יודע מה כל העולם אמר, התקשורת והדמוקרטים וכל המומחים, כולל, מה הם אמרו אז? שערוריה. שערוריה, אתה שונא זרים, אתה זינופוביה וכו' וכו', ואתה גזען ועד הסוף. זה ממש. ומה שהוא עשה במהלך השבועות הבאים, זה פשוט לעשות איזון בין בין הרחקת האנשים מאחד לשני כדי למנוע את ההידבקות לבין שמירה על המשק. כן, וזה בדיעבה בדיוק המדינות הנכונה. ומה שאני רציתי להגיד, הוא הבין, וכל הכבוד לו, שנכון, שאתה פונה למומחים בבריאות, הרופאים וכל המומחים בבריאות הציבור, מה הם אומרים? בצדק. צריך לעשות לוקדאון, סגר, למנוע מכל הציבור לצאת. אוקיי. זה בסדר מבחינתם. אבל זה לא סוף הסיפור, כי הצד השני, הצד הבא למחליטי ההחלטות, זה לעשות האיזון בין הסגר ובין המשק, כי מה שאנחנו ראינו לאחרונה, גם בארץ לצערי, אני אחד מהקורבנות מהם, מה שקרה, הנזק שנגרם על ידי הסגר, הרבה יותר חמור מהנזק שנגרם על ידי הנגיף. לכן אני חושב, ולכן אם אתה רואה את הסקרים בארצות הברית, אני לא מאמין בהם, חסיד שלהם. אבל אני אומר שהמצב של הנשיא הוא ממש מצוין. נמשיך לעקוב. כן. עורך דין מרק צל, תודה שהגעת אלינו. שלמה נאמן, ראש המועצה האזורית גוש עציון, תודה גם לך. תודה, יערה. כן, אנחנו ממשיכים, הלל איתנו, הלל ביטון רוזן. שלום. שלום, שלום, יערה. שלום, ספר לנו איפה אתה. אנחנו כרגע נמצאים במדרחוב בן יהודה, אותו מדרחוב ירושלמי. הידוע בימים כתיקונם, בטח בערבי חג, שוקק ומלא חיים, אבל אם ליאור הצלם ממש ככה יסיד את המצלמה שלו לצד שמאל, אתם תראו שלא מדובר על העומס הרגיל, עדיין מרגישים כאן בעלי עסקים את אותותיה של משבר הקורונה, ובדיוק על זה אנחנו רוצים לדבר עם יגאל, בעלים של מסעדה מוכרת ירושלמית. יגאל, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, מצוין, מה שלומכם? ברוך השם, אנחנו ככה שמענו ממך בזמן האחרון על קשיים מאוד מאוד גדולים שהעסק שלך, עסק ותיק, מוכר, ואפילו מסעדה טעימה, יש לציין, חווה בתקופה האחרונה. ספר לנו. אני אגיד לכם, אני שרציתי לפתוח עד לפני 3 חודשים, היה לי איזה חנות שלקחתי בהשכרה ברחוב יפו בדוידקה, רציתי להיכנס שם, הייתה השקעה מאוד גבוהה. במזל, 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 לא הסתדרו העניינים ולא קיבלתי את המפתח. וכבר את הכסף שהשקעתי שם על התוכניות והציוד, בוא נגיד שעל הציוד כבר קיבלתי את הכסף חזרה, אבל... על כמה נזק מדובר? זאת 160, 170 אלף שקל. מזל שלא הגיע למיליון ומשהו שקל, אבל... כרגע אנחנו חושבים לשפץ את המקום הזה שרצינו לצאת מפה. והיום אנחנו מאמין שנחדש את המקום הזה ונעשה אותו רק טקווי ורק שיבה בו מדרחוב, שלא יכולו לשבת בפנים. מקווה מאוד שיהיה לנו עזרה מהעירייה, היום דיברתי איתם, אני מאוד מקווה שהם יבואו לקראתנו, כי היה לנו רישיון עסק ועכשיו הם גם עושים לנו בעיות עם הרישיון החדש. מקווה מאוד שהכל יצליח. ומה באמת הפגיעה שאנחנו מדברים עליה? אתם באמת סיפרתם לנו שהיו רגעים שבאמת התלבטתם אם אפשר בכלל להמשיך ולעבוד. אני אגיד לך, אני באמת, עד לפני חודש וחצי, כמעט הרמתי ידיים. כמעט הרמתי ידיים, כי... מה שאומרים לך לשחרית לא תקף למנחה, ומה שאומרים לך למנחה לא תקף לערבית, מה שאומרים לך לערבית לא תקף לשחרית. זה... אי אפשר להתנהל ככה. אתה מרגיש תלוי כל כך הרבה זמן, ואדם לא יכול שהקרקע נשמטת לו מתחת לרגליים, והוא... אין לו איפה לעמוד בתקופה כל כך ארוכה. זה לא יום, לא יומיים, שבוע, שבועיים, זה נמשך... חודשיים, ואנחנו, בוא נגיד שאני רק
לפני שבוע קיבלתי כסף מהמדינה, וגם אני לא רוצה להגיד... מה הסכום שקיבלתם, אפשר לשאול? קיבלתי 10.5. אני באמת, אני חושב שזה לעג לרש, כי אם אתה משלם שכירות של 10, ואתה משלם כיסאות, שולחנות, שילוט, ביטוח לאומי, מס הכנסה, כל הדברים האלה, אתם משלמים לי כסף כדי שאני אחזיר את הכסף הזה, אני לא מבין את זה, כאילו... יגאל, תודה רבה ששוחחת עמנו, שיהיה לכם המון המון בהצלחה וחג שמח. באהבה, אתם מוזמנים לבוא לאכול, לטעום את הדבר הכי טעים שטעמתם אי פעם בחייכם, בג'אסט מיט ירושלים. טוב. אז כן, באמת עם הזמנה הזאת. איך התחושה ברחוב שם? איך התחושה במדרחוב? מה אנשים אומרים? איך התחושות? התחושה היא שאנחנו כן אולי מאחורי החלק הגדול של משבר הקורונה, אבל למעשה אנשים אומרים שבאמת זה לא האווירה של מדרחוב, מי שמכיר אותו, מדרחוב ירושלים, מרכז העיר ירושלים. זה לא מה שאנחנו רגילים, בטח לא באווירה של ערב חג, שבדרך כלל הוא הרבה יותר שוקק חיים. בעלי העסקים פה באמת נמצאים על סף ייאוש, חלקם ממש יושבים על סף הדלת של העסק ובאמת משוועים מפה. באמת חשוב באמת להגיד ולקרוא, גם בירושלים, גם בשאר הערים, מי שיכול, החל ממחר, המסעדות כבר פתוחות, אמנם באופן חלקי, להושבת צועדים. זה באמת הזמן לתמוך, לצאת ולסייע. כי מהסיפורים שאנחנו שומעים כאן, מהעסקים הבאמת קטנים, יש אנשים שאומרים לנו, אנחנו ביטלנו את חוזה שכירות הדירה שלנו, וואו. ועברנו לישון בעסק כדי לא לוותר עליו. זה דברים בהחלט פשוטים. וואו. אז עם ישראל ערבים זה לזה, חשוב שבאמת אנחנו גם ברגעים כאלה נדע לתמוך ולסייע. הלל ביטון רוזן, תודה, אנחנו עוד נחזור אליך במהלך השידור הזה. תודה. ואנחנו עם עורך דין מוריס הירש. שלום, מומחה למשפט צבאי. שלום וערב טוב. אז אנחנו בעניין הפסק הדין של בג"ץ, בעניין הבית שהיה אמור להרס של המחבל שרצח את דביר שורק, השם ייקום דמו, ובג"ץ פשוט הופך עוד פעם למנהל ביטחוני. כלומר, יש את מערכת הביטחון, מחליטה החלטה, יש עמדות מסוימות, מבינים את ההרתעה שבסוגיה הזו, בא בית בג"ץ ואומר, לא רלוונטי. באמת, בית המשפט אתמול חצה עוד קו שאסור לו באמת היה לעשות אותו, להיכנס ממש לבפנוכו של האפקט ההרתעתי של הריסת הבתים. השופטת ברון שמביעה ספקות לגבי התועלת של הנושא הזה. על בסיס מה? מה, היא שאלה אנשי ביטחון. אנשי ביטחון אומרים פעם אחר פעם אחר פעם, הריסת הבתים היא אפקטיבית. אני בעצמי, בתור פרקליט היוש, ראש התביעה הצבאית ביהודה ושומרון, ראיתי אמרה אחרי אמרה של מחבלים שנרתעו מהריסות הבתים, של בני משפחה שהסגירו את הבנים שלהם לקראת ועובר ואחרי... זו נקודה קריטית, כי שמעתי הבוקר בכירים בצבא שאמרו, בעבר התקשרו לנו הורים של מחבלים בפוטנציה, או אנשים שבדרך לבצע פיגוע, והסגירו את הילדים שלהם בשביל שלא ירסו את הבית. נכון, והשופטת ברון מביעה ספקות האם יש באמת אפקט ההרתעתי. על בסיס מה? זה חלק מההכשרה המקצועית המשפטית שלה, או חלק מהעבר הצבאי, הביטחוני המפואר שלה? זה לא זה ולא זה. כן, וצריך להגיד, שני שופטים, בעצם השופטת ברון ופוגלמן. השופט פוגלמן הוא המצטרף לעמדה של השופטת ברון. השופטת ברון אומרת שצריך לפסול את הריסת הבית משתי טעמים. א', ספק אם יש בכך הרתעה ואין אשם תורם מצד המשפחה, האישה והילדים של המחבל, שעל הדרך היא כנראה גם לא מבינה ולא לא יודעת ולא שמעה שהרשות הפלסטינית מתגמלת את רוצחי ילדינו בסכומים ענקיים כל חודש. מי שנהנה מזה לרוב, זה הכספים של המחבל, אבל מי נהנה מהכספים שהמחבל נמצא בכלא? המשפחה. מה, הם לא נהנים? הם סירבו לקבל את הכסף? האישה דחתה את כל האהדה של הכפר על זה שהיא אשתו של רוצח של ילדינו? ממש לא. השופט השני, השופט פוגלמן, מוסיף נדבך ואומר, הכל על שירוי. מה השירוי? הוא אומר שפרק הזמן שבין הגשת כתב האישום ועד להעברת העמדה של השבק, פרק זמן של חודש וחצי בתקופת חגי תשרי, הוא פרק זמן מוגזם. למה השתהו בתקופה הזאת? רק התקופה הזאת הוא פוסל. כן. זאת אומרת שהחמאס קורא את ההחלטה הזאת ופשוט צוחקת עלינו. כן. אומרת שאם אני מבצע פיגוע,
לקראת חגי תשרי, שהיהודים גם ככה לא עובדים וקשה להם לגבש ובאמת לחלל את החגים שלהם, אז אני יכול לצאת בלי שיהרס הבית של המפגעים. והשופט מינץ בעמדת מיעוט בעניין הזה, צריך להגיד. והשופט מינץ בעמדת המיעוט אומר שתקופת השירוי היא לא רלוונטית בכלל, היו גם תקופות ארוכות יותר שבהם נכון. בגד שאישר את הריסת הבתים, את האפקטיביות של, של, של הכלי, הוא משאיר להערכות של גורמי הביטחון, אלה שאמונים על גיבוש הערכה ההרתעתית. ולא וצריך להגיד, המשפטית. צק הדין הזה, ושמענו גם את, באמת מהמשפחה, הקולות מאוד קשים על, על ההחלטה הזו, אבל צריך להגיד, אנחנו יכולים, זה יכול להיות תקדימי, לפסקי דין הבאים, ואתה יודע, גם השיטה הזאת של עתירות לבגץ, זה שיטה כי הם מבינים שהם גם מושכים זמן, והנה, גם מבטלים. יושבים לנו, לצערנו, על הראש, לנו כעם ישראל, כחפצים בחיים, יושבים לנו על הראש ארגוני השמאל, שממומנים על ידי ממשלות אירופה למיניהם, שוויץ למשל, מממנת ספציפית ארגונים לצורך הגשת עתירות לבגץ נגד הריסות הבתים של מחבלים. זה פשוט לא יומן, ההתערבות התמידית הזאת של אירופה ככלל לטובת הטרור נגד עם ישראל, כאשר אנחנו אלה שמכירים את הדברים לקרות. וצריך לומר עכשיו שמערכת אכיפת החוק, אין מה לעשות. כלומר, בעצם, לא יודעת מה, הממשלה אולי צריכה לקדם, הכנסת צריכה לקדם חוק, כאילו, אני לא מצליחה להבין כאילו איך אפשר להתמודד עם זה. פשוט מערכת אכיפת, מערכת, סליחה, בגץ, פשוט קובל את ידיה של מערכת, המערכת הצבאית, המערכת הביטחונית. בגץ באמת קובל את ידיה של המערכת, כי אין, כשאתה ניגש למשפט, אתה צריך לדעת מה פחות או יותר טווח הסיכויים והסיכונים שלך. וכאשר אתה ניגש לבגץ, ואין לך שום ודאות איך יחליטו, בעבר שירוי כזה לא הפריע, נכון. היום זה כן מפריע. אז מה השתנה? בעבר בגץ נמנע מלהיכנס להערכה הביטחונית, היום הם כן נכנסים. אז איפה? כל פעם זה פיחות זוחל, והכניסה באמת לתחומים שאינם שלהם, שאינם של השופטים, הם בכל מה שנוגע לתחום הביטחון. אבל אני חייב לומר כן. מילה אחת, כן לזכות בגץ בהקשר הזה. אנחנו רואים לצערנו, אנחנו כמשפחות שקולות, כאלה שעוסקים בתחום הזה, הם כן מקבלים דבר אחד בתוך ההחלטה. הפרק הזמן שלוקח למערכת הביטחון לגבש ההמלצות וההחלטות להריסות בתים, הוא מוגזם. 6 חודשים לקח למערכת הביטחון לקבל את ההחלטה להרוס את הבית של הרוצח של רונן לוברסקי, שהיום אנחנו מציינים 2 להירצחו. ביחס לרינה שנרב והרצח שלה באוגוסט לקח גם 5 חודשים. אלו פרקי זמן ארוכים מאוד, ההרתעה צריכה לבוא, חיש מהיר אחרי האירוע. אתה אומר שאולי מהדבר הזה יכול לצאת איזשהו משהו טיפה יותר יעיל? בדיוק, אם לא מיד אחרי האירוע, מרגע שהוגש כתב אישום, אני יודע שאנחנו החיינו את ה, שהמערכת החייה את הכלי של הריסות בתים ב-2014, אגב, הרצח של נצם ברוך מזרחי, זיאד אוואד, משוחרר שליט, שרוצח ערב חג הפסח את ברוך מזרחי, מגבשים את ה, אני הייתי אז ראש התביעה, וממש דחקו בנו להגיש את כתב האישום, כדי להתקדם עם הריסת הבית. כך באמת צריכה לפעול המערכת. עם הגשת כתב האישום, יש כבר המלצה מגובשת, סדורה, להריסת הבתים, להתקדם ומהר, ולא לתת לזמן לעבור ולעבור ולעבור עד ש, אני לוקחת את זה, אבל אני לוקחת את זה גם שבגץ פוגע במלחמה בטרור, וזה מבחינתי השערורייה של ההחלטה הזאת. באמת שערורייה. עורך דין מוריס הירש, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם וערב טוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, תחזרו אלינו מיד אחריה. כן, ואנחנו עכשיו לנושא הבא, הנושא איתו פתחנו, בכירים במשטרת ישראל שהגיבו אתמול לדבריו של ראש הממשלה נתניהו, ואמרו כך, אם היועץ המשפטי החליט על חקירה נוספת בתיק המניות, ראש הממשלה לא יקבל שום הנחה. ואיתנו בעניין הזה עורך דין פיני פישלר. ערב טוב, שלום. שלום, שלום. מי זה הגורמים הבכירים, את יודעת? מי זה? תספר לי, פישלר.
קודם כל אנחנו, בוא נעסוק בנושא, ואז נדבר גם... אלה שפנים, פחדנים, מסתתרים, פוחדים. תצאו כמו גברים, עם השם, עם הדרגות, עם האיתורים. תצאו ותגידו, מה אתם פוחדים? ואז נוכל להשיב לכם. פישלר, אתה רואה בזה איום? כי אני רואה בזה איום, אבל אתה כמובן המומחה. בטח שזה איום. אנחנו לא ניתן לך הנחות. רגע, רגע, בואי אני אספר לך משהו. כן. השוויצרים האלה גם תוך כדי ההודעה הזו מחלקים לעצמם ציונים. שמת לב, עשינו עבודה מעולה. כן. קראת את זה? בוודאי. אבא שלי, שבוע אחרי הבר מצווה הוא נפטר. אבל הוא הספיק ללמד אותי כמה דברים. אחד הדברים שהוא לימד אותי, לעולם אל תיתן לעצמך ציונים, כי יום יבוא ותצטרך גם לתת לעצמך סטיפנדיה, מלגה. כן. אותו דבר הבכירים במשטרה. תפסיקו לחלק לעצמכם ציונים, צאו החוצה, ותגידו את מה שאתם רוצים להגיד, ואתם מאיימים על ראש הממשלה באמירות האלה, והשר אוחנה שרק נכנס לתפקיד, הבין היום כמה רכב יש במשטרת ישראל, שיש בבכירים שפוחדים ומשמיצים, ואומרים על ראש הממשלה דברים שהוא לא עשה. הוא לא פגע במערכת אכיפת החוק, תאמיני לי, עקבתי אחרי כל מילה. הוא סיפר על רוני אלשך ומעלליו, הוא לקח את זה ממני. ורוני ריטמן. והוא לקח את זה ממני, מחוברת לואי דה פינס. הרי אני פרסמתי תקציר של הנאום שלו כבר ביום שבת, יום קודם. אז לקחו, עשו עתק הדבק. וסיפר על רוני ריטמן, וסיפר על מעלליו של רוני אלשך. תגיד, איפה היו אותם בכירים שבא ראש להב רוני ריטמן ואמר, ראש הממשלה תופל על... ראש הממשלה מארגן לי חקירה של הטרדה מינית, במקום, אתה יודע, במקום להתמודד באמת עם הטענות נגדו על הטרדה מינית. ראש הממשלה... איפה הבכירים היו? אני חיפשתי אותם, לא מצאתי. רגע, רגע, אני מזכיר לך אחד, קראו לו רוני אלשך שישב אצל אילנה דיין. נכון. ואמר את הפלופ הבא. ראש הממשלה שולח להתחקות ולעקוב אחר חוקרים בלהב 433. את זוכרת שהוא אמר? בטח. השוויץ. מה יצא מזה? כלום. כלום. דבר. אחר כך מה הוא אמר בשפה של בסטונר? אני אזכיר לך. עדי המדינה סיפקו את הסחורה. עד מדינה אחד עוד לא עלה על דוכן העדים בחקירה נגדית. אצל רוני אלשך הם כבר סיפקו את הסחורה. אחר כך הוא אמר שהוא מומחה בגויבות, בכוסברה ובשקרנים. פטפט את עצמו לדעת, אני הגשתי תלונה למחש, מחש לא עשתה עם זה כלום. בוודאי. עוד פעם, אני מראה לה, מה אני רוצה להגיד פה בכל הדברים האלה? תרבות ארגונית קלוקלת, שחייבים לתקן אותה מהשורש, לשלוח את כולם לפוליגרף, לעצור את סבב הקידום, עכשיו סבב הקידומים, נצם עם תנאצים, לשלוח את כולם לפוליגרף. ואז נראה מי המדליפים. וזה בדיוק הבקשה... צריך לעשות סדר במשטרת ישראל. וזה הבקשה של השר אמיר אוחנה, הוא פונה בעצם לממלא מקום מפכ"ל המשטרה. הנה, אנחנו רואים את המכתב, אנחנו רואים כרגע... הוא לא עשה הגעה בעמוד 2 למעלה, תסתכלי, הוא התחיל איזה משפט והוא לא גמר, הוא לא העביר לי אותו לעשות הגעה. טוב, אנחנו לא... אנחנו מתייחסים, אתה יודע, לעומק הדברים, אבל בכל אופן מבקש השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, לבדוק מי הם אותם בכירים, מבקש ממלא מקום מפכ"ל המשטרה. תשמע, יש שריף חדש בעיר. כן, ככה צריך להיות. ככה צריך להיות. אגב, אותו שריף אוחנה, לדעתי לא היה צריך להיפגש עם קרדיה, שהיה מפכ"ל המשטרה, הוא כבר נפגש איתו. הוא יושב ראש הפורום, אני מזכיר לך, כן. של המפכ"לים בדימוס והניצבים בסנדלים. בדימוס. בסנדלים, כן. אלה שיושבים בקפקפים בסנדלים בבית השוטר, הוא רץ לפגוש אותו. במקום לקרוא את דוח ועדת זיילר עליו, אז הוא רץ לפגוש אותו. לכן אני קצת כועס. פישלר, אני נותנת לו קצת קרדיט. אנחנו ניתן לו הרבה קרדיט. כן. אנחנו ניתן לו ככה, בואי תראי. 100 ימי חסד, נוסיף מע"מ, 17 ימים, זה 117 ימי חסד, כן. ועוד חודש עליי חינם. כן. בסדר, אבל תראה, זו פעם ראשונה שבאמת דברים כאלה מטופלים. אנחנו יודעים גם לגבי הדלפות בעבר שהייתה בקשה לבדוק, והיועץ המשפטי לממשלה חסם את הנושא הזה, גם מהפרקליטות, גם מהמשטרה, ועכשיו סוף סוף באמת אמיר אוחנה החליט לשים. אבל אני... השר אמיר אוחנה, כן. אני מזכיר לך שגלעד ארדן
הבטיח כמה וכמה פעמים, השר לביטחון פנים הקודם, שהוא יבדוק את הנושא של ההתחקות אחר חוקרים וכל הדברי הבל שאלשיך דיבר. שום דבר בינתיים לא יצא מזה. אני מניח שהשר רוחנה באמת ייקח את המושכות, יטפל טיפול שורש כמו שצריך במשטרת ישראל, וכולנו לעזר לו, אנחנו רוצים שהוא יצליח. אין לנו משטרה אחרת, יש לנו רק משטרה אחת. אנחנו רוצים את הצדק, והמשטרה היא של כולנו, ואנחנו צריכים לוודא שהדברים הללו קורים. נכון. עורך דין פיני פישלר, תודה. תודה לכם. ואיתנו באולפן דוד פטר, שלום. שלום. פורום קהלת. נכון. אנחנו איתך בעניין מאמר שיצא לאחרונה, על הזרים, מסתננים, על ידי מי הוא יצא ומה סיפרו לנו בו. אוקיי, אז ככה, דוקטור עמרי בן צבי, בכיר במשרד המשפטים, עובד תחת דינה זילבר, הוא הנציג של היועמ"ש לכל נושא ההגירה, המעמד והאוכלוסין במדינת ישראל. זאת אומרת, לצורך העניין הוא היועמ"ש, מטעם משרד המשפטים, לכל הנושאים שקשורים להגירה. הוא מפרסם מאמר אקדמי, כאדם פרטי, כאקדמאי, במסגרת אותו מאמר הוא שוטח את משנתו. עכשיו, מה שהוא שוטח שם, דבר מאוד מעניין. הוא אומר שמבחינת השקפת עולמו, הדבר הראוי הוא, בבחינה חוקתית של הזכויות שניתנות לאנשים במדינת ישראל, המעמד החוקי של האדם לא חשוב, זאת אומרת, זה פחות חשוב אם את שואה כאן כדין, אם את מסתננת, שואה בלתי חוקית או אזרחית, זה לא הפוקוס, לפחות לא בשלב הראשון של הבדיקה החוקתית של הזכויות, אלא המוקד הוא האם את כאן לטווח ארוך או לטווח קצר. זאת אומרת, גם מסתנן, אם כרגע מסיבה משפטית, בגצית, טכנית, אין למדינה פתרון מיידי לחלק מהמסתננים, עצם זה שהוא פה לטווח ארוך, בגלל אותה בעיה משפטית, מבחינת המדינה, כך אומר דוקטור עמרי בן צבי ממשרד המשפטים, נציג היועמ"ש, אנחנו צריכים להתייחס אליו כבעל זכויות חוקתיות מלאות לחלוטין. גנבי גבול, עברו על החוק, נכון. אנחנו לא יודעים למה, אנחנו לא יודעים מה הסיבה, אתה יודע, אמרו לנו אז בריחה ממלחמה, עכשיו זה... הסיבות משתנות, אבל הוא מבחינתו, איך הם אמרו את זה? הקהילה החוקתית. הקהילה החוקתית. כולנו חלק מהקהילה החוקתית, הוא גם אומר דבר נוסף, כאיזו הגות כללית, שכל בני האדם על פני כדור הארץ הם בעלים בשווה של כל הנכסים על פני הגלובוס, ומדינת ישראל, כמו כל מדינה, היא איזה ריבון שרירותי שצריך לדאוג לחלוקה היחסית של הנכסים. עכשיו, במדינת ישראל... אתה יודע, גדי טאוב קורא לזה הניידים והנייחים, זה בדיוק הניידים. אחד לאחד. עכשיו, במדינת ישראל יש חופש ביטוי, לפחות אני רוצה להאמין שיש חופש ביטוי. אין שום בעיה שדוקטור עמרי בן צבי יפרסם את הגותו, אין שום בעיה. ברור. כמו כן, אני יכול לבקר את הגותו. אבל המוקד פה, שצריך לשים לב, זה האדם שאמון מטעם המדינה על אכיפת החוק בתחום ההגירה, ועל הכוונת הרשויות לגבי איך אוכפים את החוק. והאדם הזה לא עוצר בהגות, אלא הדבר הזה מגיע גם לפרקטיקה. אני הולכת איתך... אני אתן לך שתי דוגמאות רק, אתן לך שתי דוגמאות. לא מזמן, דוקטור עמרי בן צבי עצמו חתום על מסמך ממשרד המשפטים, שבעצם מתנה את האפשרות לסלק מישראל משפחות של שוהים בלתי חוקיים, בזה שיבוצע שימוע לילדים. עכשיו, דוקטור עמרי בן צבי אומר שטובת הילד ורצונו הם שיקול מכריע ועיקרי. זאת אומרת, ברור הרי, סליחה שאני אומר, לכל מי שבחזקתו עונה קדמית מתפקדת, ברור שכל ילד ממדינת עולם שלישי, טובתו ורצונו להשתקע במדינה משגשגת כמו ישראל. עזוב, זה מכבסת מילים כדי להכשיר את זה. דפקטו יש פה השערה לגמרי וסיכול האפשרות להוציא אותם. דוגמה שנייה, המחוקק במדינת ישראל ב-2018 הסמיך את שר הפנים במפורש לשלול את תושבות ממחבלים, כדי לשלול את הזכויות הסוציאליות שלהם. הייעוץ המשפטי לממשלה לקח את אותם מחבלים שנשללו מהם הזכויות הסוציאליות יחד עם התושבות, ובדלת האחורית אמר שיש להם זכות חוקתית להמשיך לקבל את הזכויות הסוציאליות, ונתן להם רישיון ישיבה אחר, א5, לא ניכנס לפרטים, בדלת האחורית, הייעוץ המשפטי מחזיר למחבלים את הזכויות הסוציאליות שהמחוקק רצה לקחת להם. עכשיו, אני אומר דבר פשוט. אם הייעוץ המשפטי לממשלה חושב שנפל פגם ברמת החוקיות של החלטות הממשלה, שיראה את החוק, שיראה את הפגיעה. כן. אבל אם הם חושבים שזה לא ראוי, שיפנו... דוד, אני לוקחת אותך מהדבר הזה, תראה, אני הולכת צעד קדימה, אנחנו מדברים פה כל הזמן על שלטון היועמ"שים ועל כך שהיועמ"שים מנהלים פה זה. אם הוא פרסם את המאמר וזוהי עמדתו, ברור לנו לאן המדיניות הולכת, כי השר הממונה וראש הממשלה ואחרים, למרות שהשר הממונה כן צריך להיות מעורב הדבר הזה, לא יכולים לבדוק כל פסיק. מי בודק כל פסיק? אותם יועמ"שים. וזו הסכנה, אנחנו לא מדברים בכלל על חופש הביטוי, אנחנו מדברים על החשיבה קדימה, מה תהיה פה עם המדיניות ההגירה במדינת ישראל, ושמתם את הזרקור כמו שצריך,
בדיוק על האיש הזה. אגב, הוא נתן גילוי נאות במאמר מה תפקידו. נכון. כן. אז וצריך להבין שלשם אנחנו הולכים עכשיו. אני חושב שצריך גם לשים לב שהעניין הוא לא עמרי בן צבי, האדם, הפרסונה. יש פה עניין מוסדי. היועץ המשפטי, לא כאדם, כמוסד יועץ משפטי, כייעוץ משפטי, הם הפכו לגורם שמכווין את משרדי הממשלה ואת הרשות המבצעת, מה סביר. זאת אומרת, אנחנו לא מגיעים עם החלטת מדינה לבגץ שקובע מה סביר, שגם על זה יש ביקורת רבה כמובן. אנחנו כבר עוד הרבה קודם, בתוך מסדרונות הממשלה, יש גורם שלוחש על אוזניהם של מקבלי החלטות, זה לא סביר. עכשיו, ברור מה זה סביר ולא סביר, זו החלטה ערכית. עכשיו, החלטות ערכיות בדמוקרטיה מקבלים בבית הנבחרים, בכנסת. אני, יש לי ערכים מסוימים, לך יש ערכים אחרים, שנינו הולכים לקלפי, שם ההכרעות מתקבלות. עכשיו, האינטרס הציבורי שבשמו הייעוץ המשפטי לממשלה פועל, את זה הוא מעלה על נס כל הזמן, האינטרס הציבורי הזה הוא דבר מדיד מאוד, ולכלי המדידה קוראים קלפי. שם בוחנים את זה, בכנסת, על ידי יצירת קואליציות. הייעוץ המשפטי לממשלה לא יכול, כמו כן, גם בית המשפט העליון, לא מוסמך לקבוע הכרעות ערכיות, אלא ליישם את החוק. דוד פטר, פורום קהלת, תודה רבה, נמשיך לעקוב. תודה רבה. זה סופר סופר חשוב. אנחנו עוברים לפרסומות קצרות, מיד חוזרים. רק לפני מספר ימים, ביום ירושלים, ציינו גם את יום הזיכרון לעולים מאתיופיה, את הנספים, בדרכם מאתיופיה, ואנחנו רוצים לעסוק עכשיו בנושא קצת אחר, אבל גם באותה מסגרת, איתנו איאנו פרדה סנבטו. אוקיי, שלום לה. שלום, שלום. כן. לנספים שיהודי אתיופיה שנספו בסודן בדרכם לישראל. כן, וגם במחנות בסודן. בסודן, כי בדרכם, בסודן, אלה שנספו בסודן בדרכם לישראל. כן. שלום. שלום, שלום. אנחנו רוצים לדבר איתך באמת על יש עכשיו דיון ובכלל, אתה יודע, כל הסיפור הזה של העלייה, של בית ישראל וכולי, על השאלה, שאלת היהדות. והסוגיה הזאת היא מעיקה כל הזמן, ואנחנו רוצים להגיע לפתרון. נכון? כן. מה, איך זה היה כנס בנושא וכולי? תראי, אנחנו, המתווה שחיברו פנימה ברשות הרב שפירון, עשו עבודה מצוינת. אנחנו היום עברנו על הדבר שצריך לתקן. אנחנו כקהילת ביתי ישראל, ברשות הקסים, הרבנים, אנשי ציבור, מסכימים על המתווה. ועכשיו יש לנו בקשה. עד היום את יודעת, קבולן מקסאות, לא מקסאות. ואומרים דבר כזה, כל מישהו מזרע ישראל רוצה לעלות לישראל, שיעלה. ייבדק על ידי קסים וזקני עדה, ויעלה מחר. לא מחרתיים, מחרתיים, לא לקבוע כל פעם מקסאות. היום ישרו את הבן אדם שיעלה למחרת. מה שעד היום זה כאילו, אתה יודעת, לקראת הבחירות, עושים לנו חגיגות, עושים לנו טובות. לא. אתה נבדקת, הוכחת שאתה מזרע ישראל, תעלה מחר. תן לי את המהות, למה זה כל הזמן מגיע למקום הזה? למה? עד היום לא הייתה מדיניות. מה שקבע עד היום זה לחס פוליטי, גם הנהגה רוחנית הייתה חותמת גומי. גם הרבנים הראשים לישראל. היום סוף סוף מתווה של פנימה, יחד עם הרבנים, קסים ואנשי ציבור, קבע סדר מסוים איך בודקים את הבן אדם, מי הוא מאזר ישראל. הכל מוכן, קריטריון. מה שיש לך כוח אדם, יש לך מתווה, יש לה קריטריון, מה שצריך לעשות זה מחר, ללכת לאשר בממשלה, לבצע אותו. אבל אתה מבין את הסוגיה, הרי כבר לפני שנים אמרו... אני עסקתי בנושא כן, הזה. כן. אנחנו דרשנו שקסים וזקני עדה יבדקו מי הוא מאזר ישראל. עד היום ארגונים מיסיונרים, ארגונים מיסיונרים, ואנשים מיסיונרים, לא כל מישהו אתיופי הוא יהודי. ברור. בוא נדגר כך. ברור. אנחנו לא מחפשים שחורים. ברור. אנחנו מחפשים מישהו יהודי, כן. שיש בו ניצוץ יהודי, גם אנחנו לא בעד שמישהו רוצה להתגייר, הוא נוצרי, אנחנו בעד. אבל מה שקרה עד היום, ההנהגה הרוחנית הדחיקו אותה בחוץ, הפכו אותם, איך אומרים, השתמשו בהם לתפורה, לכל מיני דברים חתימות. בסוף דבר, מי בדק בתהליך של הבדיקה, היו גורמים אינטרסנטים שעשו מזה כסף, כסף, הפכו בני משפחות רבות לבני ערובה. כן. עסקנים פוליטיים, כל מי שרצה לצערי אנחנו מלא, מכירים אני אוהב לכם את המשפחה. כן. אנחנו אומרים היום, תגיד, אבל אני רוצה להבין, כבר לפני שנים אמרו שלא נותרו יהודים,
אז איך כל פעם אנחנו נכנסים עוד פעם ללופ הזה? משהו, בוא נסביר את הדברים. כן, אז באמת. חוק השבות הוחל על יהודי אתיופיה מ-1975. כל קהילת ביתי ישראל, יהודים ששמרו על יהדותם, עלו לפי במסגרת זאת. מדינת ישראל אחר כך, אחרי מבצע שלמה, נמצאו אנשים שהם מזרי ישראל. הם אבות אבותיהם, המירו את דעתם, אומרים, אנחנו רוצים לשוב ליהדות. אז הוקמה ועדת רובינשטיין, ליקים רובינשטיין. ישרה 4,000, עלו. אלה ביקשו עוד פעם משפחה, ולא היה קריטריון. אפילו לפי לחץ פוליטי הביאו אנשים, לא לפי זיקה ליהדות וכל מיני דבר. עוד דבר גם חשוב. מה שהייתה בעיה גם, היא נקרא חוק איחוד משפחות. איחוד משפחות זה גר גורר גר. ואנחנו מבקשים מישהו מזרי ישראל, שאנחנו לא יכולים להגיד, אתה נשוי לנוצריה ותתגרש, לא. אבל לפחות אחד מהם הוא מזרי ישראל, יעלה ויתגיירו, יעשו השבה ליהדות, ויחזרו לעם ישראל. ואני מבקש מבנימין נתניהו, בזמן האחרון עושים חגיגה בנושא הזה. הנה, אנחנו שמנו על השולחן שלך מתווה, שאנחנו כולנו, הנהגה רוחנית, אנשי ציבור, רבנים, מסכימים עליו. איפה זה עכשיו, עומד? עכשיו, מה שקורה, בנימין נתניהו, וגם יש לנו ראש הממשלה החליפי, בואו נפסיק את הפוליטיקה, הפוליטיקה זולה, בואו נסייק, לא נסייק בנפשות, אלא נעשה את העבודה הנכונה, מחר להתחיל את הבדיקה ולהעלות את האנשים. אתה חושב שראש הממשלה וראש הממשלה החליפי, יש להם איזשהו אינטרס לא לעשות את הדבר הזה? תשמעי, בוא אני אגיד לה משהו. בוא, אני אגיד לה משהו. ושרת התפוצות חדשה? לא, אני אגיד לה משהו. מי שקובע בעניין הזה, שר הפנים. כן. שר הפנים, אני יכול להגיד להם, אנחנו לא הסכמנו כל ההחלטות, מה שהיו בשם נחר. החלטות היו, אנחנו לא מסכים להחלטה. מסכים להחלטה, לא מסכים לקריטריון של ההחלטה. כן. הקריטריון אומר, קרבה ראשונה, מה קרבה ראשונה? זה גר, גורר, גר. פלוני היה נשוי לנוצריה, נשוי פלונית, התגייר, הוא רוצה את המשפחה שלו. הבכי וכל זה, אנחנו לא רוצים מתוך לחץ פוליטי, מתוך מניעים כלכליים. מישהו יש לו זיקה לבית ישראל, זיקה לעם היהודי, שיעשה עליה ויתחבר לעם ישראל, ואנחנו מקבלים אותו בברכה. אתה מתרגש לדבר על זה, נכון? אני אגיד משהו, כי אני אגיד, כן, אני מתרגש. אני הייתי בצד הפוך, כי ביקרנו את זה 20 שנה, הייתה עונה בעניין הזה. הייתה עונה ביזוי יהדות אתיופיה. אתה משווה בין נוצרים, בנוצרים שרפו יהודים, ליהודים ששמרו על יהדותם, ושמרו על יהדותם בחירוף נפש. אתה משווה אותם, אומר, יש פה זיזול במדינה. מזלזל בנו המדינה הזאת. זה זיזול גם באינטליגנציה של אנשים. פתאום בהחלטת ממשלה, בירב בחירות, אתה אומר, אני מביא אנשים. למה? אם הם זכאים, למה צריך להכות ליום הבחירות? יש לי השגה בעניין הזה, אבל... שמה? שהייתה החלטה ופקידים עקבו את ההחלטה, לא, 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 לא נכון. אני מכיר את הנושא הזה. אני יכול להגיד לך, אני מומחה בעניין הזה. הממשלה מסייקת לנו פוליטיקה מצפונית, היא מפוררת את הקהילה. אז אתם אומרים עכשיו, בשיתוף פנימה, שכתבו את המדווה הזה, אתם אומרים, בוא נשים סוף. פעם אחת להעלות את כולם ולגמור את העניין הזה. אלה יהודים שמגיע להם להיות כאן. איפה המדווה הזה עומד? המדווה הזה, אנחנו היום ישבנו רבנים, קייסים, אנשי ציבור, מה שצריך לתקן, תיקנו אותו. עכשיו אנחנו בימים הקרוב נגיש אותו ראש הממשלה ולשר הפנים, לשרת הקליטה. אני רוצה להגיד משהו. זו לא אחריות של שרת הקליטה, שאולי תלו אחריות, חלילה היא לא עשתה. יש אחריות קולקטיבית לכולם. אז לכן אני מבקש מכל ממשלת ישראל, במקום להגיד אחריות של זה וזה וזה, לא להצהיר אחריות, בואו תיקחו מנהיגות, תעשו את המעשה. יש כוח אדם, קייסים ורבנים, מוכנים להתחיל מחר לבדוק מי הוא מזרי ישראל, ויש כוח אדם שקיים בתוך המערכת, ויש לה קריטריון איך בודקים מי הוא מזרי ישראל. מה שחשוב עכשיו, שלא ילטף אותנו מכסאות, מכסאות, זה גם מבאש. תחליט החלטה, תעלה את האנשים, ואנחנו מברכים על המתווה שבאמת הרב שי פירון עשה עבודה מצוינת, ואנחנו מברכים אותו, ואנחנו קוראים לכל מי ש... מאמין ברעיון הזה, להתגייס איתנו, ליישם אותו, לגמור את הפרשה הזאת. תודה רבה, איינו פרדה סנבטו. כן, איינו פרדה סנבטו. תודה רבה, תודה. ובאמת, בהצלחה לכולנו בעניין הזה. זה של כולנו. של כולנו לחלוטין. עכשיו, יש כאלה שכל פעם משייקים אותו לדתיות. אנחנו, החלטה היא קולקטיבית. אני איתך. אני איתך בעניין הזה של כולנו. אתה יודע, בהמשך המשדר הזה אני אדבר גם על יהדות עיראק ועל ההיסטוריה העיראקית של כולנו, היסטוריה יהודית וגם זה של כולנו. לצערנו עד היום אנחנו היינו בפסיפס הזה כל פעם, הדביקו לנו דברים אחרים כדי להרחיק אותם מעם ישראל, ואנחנו אומרים, אנחנו חלק מרכזי מעם ישראל. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרצרה, תחזרו אלינו.
רב הקהילה היהודית באיראן, יהודה גראמי, מגנה את ראש הממשלה נתניהו ואת מדינת ישראל בסרטון חדש שהופץ. נראה את הסרטון. באיראן רוצים לשלוח את המסר הזה לציונים ובראשם לנתניהו. דעו לכם שאתם הציונים לא מייצגים את היהדות ולא מייצגים את העם היהודי. אתם מייצגים רק רעיון ותנועה פוליטית שרעיוניה וערכיה נוגדות את הרעיונות והערכים של תורתנו הקדושה והדת היהודית. אנחנו יהודי איראן מוקיעים ומגנים בחוזק ובתוקף את מעשים ותוקפנות שלכם ומצהירים ומדגישים לכל העולם שיש הבדל גדול בין היהדות לציונות. דוקטור מרדכי קידר, שלום. השלום והברכה. אתה יודע, עכשיו אני רואה את הסרטון הזה בפעם השנייה, יש שם תמונות של כמו פלסטינים עם סימני וי, זה מה שראיתי ברקע, הציורים. אני לא שומע אותך. עכשיו אתה שומע? עכשיו קצת יותר טוב. יופי. אני אומרת שאני רואה בפעם השנייה את הסרטון, ואני רואה שם ציורים של פלסטינים עם סימני וי, ככה ברקע, מאחורה, מאחורי הרב. נו, זה מה שמבהיר לך, מי הכתיב לו את הדברים הללו? תראי, הרב גרמי הוא לא סטמר. אין לו אידיאולוגיה כזאת. ההפך, קהילות של יהודים איראנים, אם זה במילאנו, אם זה בגרייטנק בניו יורק, או אם זה בלוס אנג'לס, הם ציונים מעבר לאוזניים. והוא צריך להגיד מה שאומר לו השלטון, זה ברור. הוא מייצג את הקהילה היהודית, אגב, שמונה עשרות אלפים, נכון? הוא מייצג את השלטון האיראני כאן בעניין. הוא יודע בדיוק למה. למה? בוא תספר לנו גם. אוי ואבוי יהיה להם אם הוא יגיד דברים שהשלטון לא אוהב לשמוע. בוא נגיד ככה, מה היחסים שם עכשיו? אני מבינה שגם יוצא חוק חדש שאוסר לשוחח עם ישראלים. לא שמעתי את השאלה. אני אומרת, מה היחסים שם עכשיו? אני מבינה גם שיוצא חוק חדש נגד שאוסר שיחה. דוקטור קידר לא שומע אותנו. אתה שומע עכשיו? אולי, כן, תנסי. בוא ספר לנו על היחסים שם עכשיו, על החוק החדש שיצא באיראן. לא, אינני שומע. טוב, אנחנו, אז לצערי, דוקטור קידר, אנחנו נמשיך, כי אנחנו לא מצליחים לשוחח איתך, אבל נמשיך לעקוב כמובן אחרי הנושא הזה. תודה לדוקטור מרדכי קידר. אנחנו כאן עם ברוך ידיד שלנו, ראש הדסק הערבים, שלום. שלום, ערב טוב. ותחקיר שעשיתם והולך, אתם תפרסמו אותו היום במהדורה אצלנו בשעה 8, על מה שקורה בחברון. על מה שקורה בדרום הר חברון. בדרום הר חברון. נכון, אנחנו נחשוף הערב תופעה חדשה במסגרתה, מתחת לרדאר ממש, מוסבות מערות נטושות למגורים עבור תושבי האזור. כמובן שבמימון של האיחוד האירופי ושל הרשות הפלסטינית, שבעצמה כידוע היא שרויה במשבר תקציבי. בוא נראה קטע. בבקשה. כפר ג'ינבה מדרום ליאטה הוא ריכוז מערות המגורים הגדול ביותר באזור. למעלה מ-300 איש מתגוררים במקום, ולרשותם בית ספר, גן ילדים, מסגד ומרפאה. מקור המים העיקרי הוא בערות המים ששופצו באחרונה במימון הרשות הפלסטינית, ואלו מופעלים על ידי משאבות המחוברות למערכות האנרגיה הסולארית שהונחו בכפר באחרונה. מאז נחתמו הסכמי אוסלו, מנסה הרשות הפלסטינית להשתלט בכל דרך אפשרית על שטחי C. לפני כשנה, אף הודיעו ראשי הרשות הפלסטינית, ובהם ראש הממשלה, כי הם אינם מכירים יותר בחלוקה לשטחי A, B ו-C. אחת הדרכים היותר יצירתיות היא פרויקט הסבת מערות למגורים בשטחי דרום הר חברון. בעצם, מה שאנחנו רואים, מסגד, משאבות מים, גני ילדים, בתי ספר... זה, אתה יודע, זה להגיד, אנחנו כאן ואנחנו לא זזים. זה הצרכים הבסיסיים, וזה בעצם מעיד על השתלטות שהיא קצת יותר מאורגנת, בוא נגיד. נכון, אנחנו ביקרנו בג'ינבה, אבל לצידה ישנם עוד 15 ריכוזי מגורים חדשים. בסך הכל חיים שם למעלה מ-1,500 תושבים. כדאי לציין שגם מדובר בשטח אש של צהל, מרחק לא רב מהקו הירוק, בכיוון בקעת ערד.
וכמובן שמדובר במהלך יזום של הרשות הפלסטינית שנועד לסכל כוונות של ריבונות, סיפוח בלשונם, בטח את תוכנית המאה האמריקאית. כבר לפני שנה, כאשר הדיון בנושא התוכנית האמריקאית עלה לתקשורת, החלה הרשות הפלסטינית דרך כל משרדיה, החקלאות, האוצר, השלטון המקומי, המשרד למאבק בהתנחלויות, יש כזה ברשות, למקד את המאמצים. שנה וחצי עברו מאז, ובמקום 100-200 מערות נטושות, אנחנו רואים היום כבר 16 ניצנים של כפרים חדשים פלסטינים. כל זה קורה בדרום הר חברון. ובמהדורה תרחיב בנושא, וגם מה מדינת ישראל, איך היא מתייחסת לדבר הזה? זו השאלה הכי... זו השאלה טובה. כן. ברוך ידיד, ראש דסק ערבים, כמו שאמרנו, תרחיב במהדורה. תודה. גם לך. אנחנו נצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו חוזרים עם הפרוד בחג השבועות הקרוב, 79 שנה לפרעות הפרוד ביהודי עיראק. נעסוק בנושא הזה בהרחבה, ועוד נושאים כמובן. חזרנו בחג השבועות הקרוב, 79 שנה לפרעות הפרוד ביהודי עיראק. אנחנו כמובן מציינים את זה. איתנו דוקטור אדי כהן, מזרחן, שלום. שלום, שלום. אדי, בוא נדבר קצת, נחליף תובנות על אותן פרעות. אולי נתחיל ככה, מי שלא מכיר, בקצרה על אותן פרעות, מה התרחש בעיראק בשנת 1941? כן, קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שלא רק בעיראק היו פוגרומים לצערנו נגד יהודי ארצות ערב. אני רוצה רק לתת הקדמה. במאה ה-20 גרו בארצות ערב כמעט מיליון יהודים. כן. ואני אחד מהם, אני יליד לבנון, שם גדלתי עד כן מאוחר. כלומר, לא רק בפרוד. הפרוד הוא אירוע מכונן, היו הרבה מעשי זוועה נגד היהודים. הכל התחיל כאשר המופתי הפלסטיני, אמיל חוסייני, אנחנו מכירים אותו לשמצה, ברח מפלסטינה והתחבר עם גורמים איסלאמיסטים כדי להפיל את המלך של עיראק. עד עכשיו אנחנו לא קשורים, אבל המזימה שלו נכשלה, ההפיכה שלו נכשלה. ומה עשה? כל התסכול שלו האשים את היהודים. כלומר, האשים את היהודים שהמהפכה או ההפיכה שלו, בגללם ההפיכה נכשלה. ולכן הוא הורה לאנשים שלו לרצוח את היהודים. כלומר, הפרוד הוא אירוע לא רק של הנאצים, כי הנאצים גם בזמנו הסיתו נגד היהודים. הנה, אנחנו רואים את התמונה עכשיו על המסך, המופתי אמין אל-חוסייני והיטלר בפגישה, זה קרה פגישה לדעתי ב-1943, הפגישה הזאת כבר אחרי... לא, זה אחרי. תראי, הנאצים, נתחיל מההתחלה, כבר ב-39, עוד לפני שהמופתי הגיע לעיראק, הנאצים הקימו תחנת רדיו ששידרה בשפה הערבית. מעטים מכירים את הנושא הזה. רדיו ברלין. והתחנה הזאת הסיתה כנגד יהודי ארצות ערב. עכשיו, אמין חוסייני התלבש טוב על התחנה והמסרים שלו בעיראק. למשל, הוא נפגש בתדירות גבוהה עם הקונסול הגרמני בבגדד. הם תרגמו את בפעם הראשונה תרגמו את הספר של אדולף היטלר לערבית. כלומר, התחילה האידיאולוגיה הנאצית לחלחל בארצות ערב שהתחילה בעיראק. כל המסרים האלה, המסרים בערבית, קנו גם עיתונות, והתחילו לפרסם מאמרים נגד היהודים. תנועת הנוער ההיטלראית שהייתה בעיראק. נכון, אבל בוא, אחרי שעשינו את ההקדמה הארוכה, בוא נמקד בחג השבועות. בוא נמקד. בחג השבועות, ממש ב-41, חשוב שאנשים שידעו למה. אחרי שההפיכה של אמין חוסייני, הפלסטיני המופתי, רצה לעשות הפיכה בעיראק, לא הצליח, הוא הורה לחבר'ה שלו, לג'מרה שלו, לתקוף את היהודים. הוא תכנן את זה מראש. אני ראיינתי יהודים בעיראק, ואמרו לי, בחנויות שלנו ראינו שמות של ערבים, לא הבנו מה הקשר. מדובר באירוע נאצי פלסטיני שתוכנן מראש. הערבים כתבו מוחמד, כלומר ביום הפקודה אל
שאלת השרפות הזאת היא שייכת למוחמד. כלומר, הם כבר חילקו את השלל, חילקו את השלל לפני הפרעות. זה לא שלל. סימנו את המקומות שלא צריך לגעת. כלומר, החנויות של הערבים לא נגעו בהם. כן. וזה עלה יומיים, שלושה לפני הפרהוד. כן. וביום הפקודה, כן. ממש בחג השבועות 41, השתלטו מאות ברברים, עיראקים, על השכונות היהודיות, גם בבגדד, גם בבסרה, עשו מעשה זוועה נגד יהודים, שרפו בתי כנסת, הרגו נשים, זקנים. זה ממש טבח. אחד הפוגרומים הקשים שחוו היהודים בארצות ערב. חשוב לי להסביר, זה לא הפוגרום הראשון. הפוגרום הראשון דווקא במרוקו היה ב-1912. נכון, אני נכון. אני חושבת את כל הפוגרומים של המאה ה-20, אדי, אני רוצה באמת בשורה האחרונה, כי אמרת נאצי פלסטיני, ואני רוצה לשים את הדגש הזה על היחסים של אמין אל-חוסייני, חבר להיטלר, קיבל שכר מהמפלגה הנאצית, תכנן להקים מחנה השמדה כאן בארץ ישראל, כל הנושא הזה כמעט לא מדובר, הנרטיב ההיסטורי הזה שובש לחלוטין, אבל צריך להגיד, היה קשר עדוק מאוד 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 בין המופתי שישב בירושלים ואחרי זה ברח, עבר בדרך בלבנון, הגיע לעיראק, לבין היטלר והמפלגה הנאצית. ברור, תמצא את הכל. אני במשפט אחד, אני אגיד לך, עוד חודש, חודשיים, הספר שלי, שמדבר על כל האירועים שהזכרת, יצא לאור וחושף הרבה דברים שעד כה מוסתרים בגלל הפוליטיזציה של המערכת לצערנו בישראל. טוב, אנחנו נמשיך לעסוק. אני צריך להגיד, אני מעורבת רגשית בנושא הזה, אני עוסקת בו כבר כמה שנים, ודוקטור אדי כהן, תודה רבה. תודה רבה. משתמע, תודה. כן, ואנחנו לנושא הבא, מחאת סטודנטים באריאל, איתנו בעניין הזה, דניאל סולומון, יושב ראש אגודת הסטודנטים באריאל, וגם יפעת אריאלי, כתבת, התיישבות ומייסדת בלב החדשות, מיד לתובנות שלך בנושא. דניאל, ספר לנו על המחאה שלכם. בכלל, מה קורה עם הסטודנטים בתקופת הקורונה? זה מעורר הרבה חוסר צדק, נכון? ככה הטענה שלכם. נעים מאוד. כן, יש חוסר צדק עם הסטודנטים. כמובן שיש את הנושא של העצמאים שהוא צריך להבין, אנחנו מבינים שהם במצב יותר חמור, אבל אנחנו אוכלוסייה שבאמת דור העתיד של מדינת ישראל מגיעים למצב שלא מתייחסים אלינו. המל"ג מביא דברים של תפתרו את זה ברמת המוסדות, והם בעצמם לא מביאים פתרונות. ככה גם במשרד האוצר, בכל ועדות הכספים, בעצם אומרים על פי הנתונים שלא מראים לנו את הנתונים. האוניברסיטאות לא מביאות תשובות. מגיע מצב שמורחים את הזמן לסטודנטים, כי ככה זה כמו הקורונה, אי-וודאות. מורחים את הזמן, מורחים את הזמן, מקווים שהסטודנטים ישתקו, תגיע תקופת המבחנים ויעבור. אבל לא. יש פה סטודנטים שצריכים עזרה. פונים אלינו, מקבלים מאות פניות ביום, לא רק אני, כל יושבי ראש של כל אגודות סטודנטים כן. בארץ. ואני מגיע למצב באמת שאין לי מי לדבר. הפגנתם היום. היום עשינו הפגנה. כן, מה הטענה שלכם? גם על המעונות, נכון? בעיקר על המעונות. כן. היום הטענה העיקרית הייתה המעונות. שמה? שמה. כיום יש מעונות סטודנטים בארץ. רוב האוניברסיטאות כיום הם בבעלות בעצם של המוסד. נכון. חוץ ממוסד אחד, כל המעונות שבבעלות המוסד באו לקראת הסטודנטים בצורה כזו או אחרת. אם זה היה לידי ביטוי, לידי יציאה מהמעונות ללא עלות, או בהנחה, באוניברסיטת אריאל, לא זה ולא זה. תשובתם בכותרת, שכנראה גם אתם קיבלתם, יש לנו קרן סיוע. אבל מה? קרן סיוע כל המוסדות הביאו. אני בזמן משבר צריך להגיע לאמא ואבא שלי. ואמא ואבא שלי זה האוניברסיטה. אני מייצג אותם בתור, כמו שאומרים, הבן הבכור, נציג הסטודנטים. אני מצפה שיהיה לי כתובת. ואין שיתוף פעולה. את צריך להגיד, המעונות, אתם שילמתם להם בתקופת הקורונה, והרוב לא גרו בה, אני מניחה, או שאף אחד לא גר במעונות באותה תקופה. אז זהו, בהתחלה יצאה הנחיה, שמי שנמצא בבידוד אסור לו לשהות במעונות, לאחר מכן זה שונה, אבל כמובן שהיו מעט סטודנטים, אני חייב להגיד ולהיות כנה. כן. היו מעט סטודנטים, אבל הרוב המוחלט לא היה. ובנוסף, עזבו גם מאות סטודנטים את המעונות בעקבות המצב הזה. כן, כן. יפעת אריאלי, מה דעתך על העניין? אז את עוסקת הרבה במה שקורה גם באריאל וגם באוניברסיטה. ביהודה ושומרון באופן כללי. כן, אנחנו מסקרים, הלב שלנו יהודה ושומרון.
תראי, יערה, מקרה לא פשוט, mm-hmm. קשה. הסטודנטים האלה נאלצו לשלם על חצי חודש מרץ, על חודש אפריל ועל מחצית מחודש מאי, כשבפועל נמנע מהם מלהגיע ולעשות שימוש במעונות אותם הם שכרו. למעשה, אתה לא יכול להגיע הביתה. הם נאלצו להגיע להורים, והאוניברסיטה בעצם באה ואומרת, אנחנו נותנים לכם אפשרות לקבל אולי הלוואות, אולי מענקים, אבל בסופו של יום הסטודנטים לא רוצים הלוואות, הם רוצים לעבור את התקופה הזו כמו כולם, הם לא יכולים לעבור אותה מבלי שהאוניברסיטה תסייע. צריך להגיד, דניאל, תקן אותי אם אני טועה, כי אולי אני קצת אהיה פה חד משמעית, אבל מי שמגיע למעונות זה אחרי בירוקרטיה מסוימת, ומי שמעדיף לגור במעונות לשלם פחות ולא לשלם על דירות שעולות... לאו דווקא פחות, באריאל זה לא המקרה. אוקיי. המחירים נעים גם ככה בין 1,000 ל-1,200 שקלים, גם במידה והם שוכרים דירות. באריאל היות ויש מצוקה של דירות להשכרה, המעונות לא נותנים מענה, סליחה, מלא לסטודנטים, ולכן נאלצים לזכור גם דירות. כמובן שכשהם ניסו לפנות אליי לא מזמן בנוגע לשוק הפרטי ולסחירויות הפרטיות, אני לא כל כך שיתפתי איתם פעולה, כי פה כולנו היינו באותה קלחת בתקופת הקורונה. אבל כשמדובר באוניברסיטה שלוקחת את הכספים ואמורה לתת להם מענה, והם לא יכולים להגיע הביתה, עדיין הם באים ואומרים, תגובת האוניברסיטה היום, אנחנו מוכנים לשחרר אותם מההסכם, אבל הם יצטרכו לשלם עוד חודש. זאת אומרת שלא רק הם סופגים תשלומים בתקופת הקורונה, שהם לא חוו בפועל מגורים במקום, הם ישלמו חודש נוסף. איפה האנושיות? אתה יודע, אנחנו מדברים על אנשים צעירים שלומדים, מסתכרים שכר מינימום בדרך כלל, הם מסתכרים ממלצרות, אין היום מסעדות, מחר אני מקווה שיהיו בעזרת השם, אבל זה כבר לא יעזור לתקופה ההיא. כן. מן הראוי שהאוניברסיטה תבוא במגע ותדבר איתם היום במהלך ההפגנה. הם קראו, הם זעקו, תיסעו החוצה אלינו, דברו איתנו, תשמעו אותנו, אנחנו... הם זרקו כספים באוויר. אבל אף אחד לא יצא ואף אחד לא שמע. והתגובה שקיבלתי בבוקר לפני ההפגנה נשארה אותה תגובה. ובחרו לא להגיב. בוא ניתן את התגובה המדויקת, רק למען הסדר הטוב. את התגובה המדויקת. דניאל, אתה מרגיש אטימות מצד המערכת? כלומר, כמו שהיא אומרת, אין מי שידבר איתכם, אין דיון, אין שיח? אז זהו, אני אגיד לך את זה ככה. אני, מתחילת משבר הקורונה, ראיתי את המצב שהולך להיות, ובמצב כזה צריך להיות פה מאוחדים. באמת, לעבוד ביחד, שיתוף פעולה, להשאיר את זה בתוך הבית, וזה מה שציפיתי. וואלה, אנשים בוגרים, מובילים מוסד אקדמי במדינת ישראל. ואני מוצא את עצמי, מתחנן שידברו איתי. מתחנן שידברו איתי, באמת. אני נציג הסטודנטים, אני רוצה באמת לעזור, לשאוף שהאוניברסיטה שלי תהיה מהטובות בארץ, והם פשוט לא נותנים לזה לקרות. תגובת אוניברסיטת אריאל, אז כך, אוניברסיטת אריאל עושה את מרב המאמצים תוך נקידת פעולות והקצאת משאבים גדולים, במטרה לאפשר לסטודנטים להשלים את השנה האקדמית כסדרה. תוך שמירה על רמה אקדמית גבוהה, וככל האפשר בהתאם ללוז האקדמי המתוכנן. האוניברסיטה פועלת כבכל יכולתה על מנת לסייע לסטודנטים בשל המצב שנוצר בעקבות מגפת הקורונה. כחלק מיישום תוכנית הסיוע הרחבה, העמידה האוניברסיטה קרן בהיקף מצטבר של למעלה מ-2.5 מיליון שקלים להגדלת הסיוע על ידי הלוואות ומלגות לכלל הסטודנטים. מתוך כך, לסטודנטים המתגוררים במעונות ניתנו מספר אפשרויות סיוע. סטודנטים המעוניינים באפשרות של עזיבת המעונות טרם סיום ההסכם יכולים לעשות זאת בתשלום של חודש מראש, חודש התראה מראש. לסטודנטים שנשארו להתגורר במעונות ניתנה אפשרות לפנות לקבלת מלגה בהתאם לקריטריונים שנקבעו לאור המצב ואו לקבלת סיוע דרך הלוואה בתנאים נוחים ללא ריבית והצמדה. אוקיי, אז זו תגובת... זה לא כל התגובה. בסדר, אנחנו קראנו את עיקרי הדברים. הבנו את עיקרי הדברים. תגובת האוניברסיטה, צריך להגיד, ציבור הסטודנטים זה... דיברת על העצמאים, אני לא רואה קשר בדברים. צריך לתת דגש לציבור הסטודנטים, זה סופר חשוב. משפט אחרון, כי אנחנו חייבים להתקדם. בסוף, כל המשבר הזה גורם לנו, שאתה נמצא במשבר כלכלי, אתה כן. צריך להתעסק באקדמיה. Mm-hmm. והמטרה שאליה הגענו זה אקדמיה, לדאוג לכל הדברים, לתקופת המבחנים. במקום שסטודנטים ילמדו לתקופת המבחנים ויפתרו את הבעיות שלהם, שזה גם בעיות רציניות מאוד שקורות לנו במוסד, הם מתעסקים בהאם ללמוד למבחן או אם ללכת לעבוד. אתם תמשיכו למחות, נכון, דניאל? אתם בוודאי. אתם בכל הכוח. אנחנו נמשיך לעקוב ולהתקיע. דניאל סלומון, יושב ראש אגודת הסטודנטים באריאל, יפעת אריאלי, כתבת התיישבות ומייסדת בלב החדשות. תודה שהייתם איתנו. תודה רבה.
ואנחנו לנושא הבא. חמישית מהבריטים חושבים שווירוס הקורונה הוא חלק מקונספירציה יהודית. כן, נגיף הקורונה מאיר את האנטישמיות, קצת יותר מלבא איתה ואיתנו בעניין הזה. טוביה טננבאום, שלום. שלום לכם, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? בסדר, בסדר גמור, טוב לשמוע ולראות אותך. כן, בוא, אתה מחבר הספר איך לאלף יהודי, גם תכף... הלו? כן, אתה שומע אותנו? אני שומע אותך מצוין. יופי, אתה מחבר הספר איך לאלף יהודי, שתכף גם נראה אותו על המסך, ספר נפלא. בוא תספר לנו באמת על האנטישמיות בבריטניה. כמו שזה בספר, האנטישמיות בבריטניה היא מרקיעת שחקים, היא מדהימה. זאת אומרת, זה שיש כ-20 אחוזים שחושבים שבמידה זו או אחרת ישראל היא קשורה, או היהודים הם אחראים לקורונה, זה לא מפתיע, כמובן אותי זה לא מפתיע, כי אני ראיתי את זה כמעט בכל עיר ועיר ומדינה ומדינה בממלכה המאוחדת. אבל אני חושב שהדבר המרכזי של אנטישמיות הוא תמיד היה, זה לא רק ה-20 אחוז האלה, שבואי נקרא להם שוליים עכשיו, זה מה שאנשים חושבים בסופו של דבר באופן כללי. זאת אומרת, קורונה זה דבר אחד, אבל אנשים אנטישמיים שם כן. בצורה מפחידה. זה אומרת, ברור, זה ברור. אלו שאפילו לא חושבים שום דבר למשל על קורונה וקשר ליהודים, הם עדיין רואים במה שבראש שלהם, שזה מדינת ישראל, היא המדינה הכי גרועה שיש בעולם, שהיא רומסת ילדים קטנים ורוצחת אותם וכו' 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 וכו'. כן. רק תאווה לבשר ותאווה לדם, כי ליהודים יש תאווה לדם. טוב, תן לי עוד דוגמאות שם באמת לאנטישמיות, כמו שאתה אומר, איך הם רואים... תן לי עוד דוגמאות לאנטישמיות, כמו שאתה אומר, איך הם רואים, למשל, את מדינת ישראל. טוב, שומע אותנו? את איתי? כן, אני איתך לגמרי, אתה שומע אותנו? כן, עכשיו אני שומע אותך, כן. תן לנו עוד דוגמאות, כפי שאתה מתייחס, כמו שאתה אומר על מדינת ישראל, מה שהם חושבים, עוד דוגמאות, דברים שגם הבאת בספר על מה שבאמת קורה בבריטניה, ככה דברים מהשטח, אם אתה יכול לתת לנו. יש הרבה דברים מהשטח, כמעט בכל מקום שהלכתי אליי ושאלתי אנשים, מה מפריע לכם בחיים, מה לא טוב לכם בחיים, האם יש איזה משהו שגורם לכם למועקה, האם יש משהו שגורם לכם כשאתם קמים בבוקר ואתם לא מרגישים טוב, וכמעט תמיד, לא תמיד, אבל כמעט תמיד, זה הגיע שיש כזאת מדינה אחת שקורא לה מדינת ישראל, ומה שהם עושים שם זה נורא בעיום, וזה זוועה, וזה פחד, איך הם... זה, הכל תשור אחד בשני. הנה, עכשיו אני בגרמניה, תן לך דוגמה, זה לא רק, כן, עכשיו אני בגרמניה. אז עכשיו התחילה למשל, יש פה את הקורונה, ובקורונה כולם צריכים לשים את המסכות על הפנים, נכון? כן. אז את תחשבי שזה מה שאנשים חושבים, אז יש פה כל מיני... הלכתי למשל לאזור, איפה שאני גר לידו, שזה אזור מאוד יפה ומאוד מטורבת, האליטה האינטלקטואלית, ושם יש כמובן חנויות שמוכרות, איך קוראים לזה, מסכות מיוחדות, זאת אומרת לאנשי האסכולה, האינטליגנציה. כן. הנה דוגמה, הנה דוגמה, זו המסכה שלי. כן. את רואה את זה? כן. רואה את המסכה? כן, הדגמה נפלאה, כן. מה את רואה? כן, רואים. מה? לא רואה ברור, לא רואה... אה, כפייה, אוקיי. להזדהות עם העם הפלסטיני. זאת אומרת, לא הבעיות שלהם, כלכלה, ביטחון, מדינת ישראל. ברגע שאת חושבת אולי אנחנו נמות ואולי יקרה משהו ואולי... ואנחנו חייבים לשים מסכה כדי שלא ניפגע וכדי שלא נחטוף את הקורונה, אז מה אנחנו צריכים לעשות דבר ראשון? איי, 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 לא להאמין, לא להאמין, לא השתנה שום דבר. שום דבר לא השתנה, וזה... זה מדהים. ואת רואה אנשים עומדים ממש בתור לקנות את זה. טוביה, אפשר להגיד שאנגליה היא המדינה האנטישמית ביותר באירופה? אולי אירלנד ו... אבל... אני חושב שאנגליה, תראי, אירלנד, יש דברים שעכשיו את הבסיסיים האלה, שאנשים אומרים האנטישמית שלהם בחוץ, למשל קורונה, זה שייך ליהודים. ויש דברים היותר פשוטים, העדינים האלה, למשל המסכה, דוגמה פה בגרמניה, כן. או בהרבה הרבה דברים אחרים, למשל, איך קוראים לזה, בבריטניה, באנגליה, בסקוטלנד. כן. שם זה, אז הבעיה היא לא באנשים האלה שאומרים את זה בצורה פתוחה. האנגלים, למשל, הם פחות פתוחים מאשר האירים. האירים הולכים, מסתובבים להם, מדגנים הפלסטינים כמו איזה אבלים, אבל הבריטים... לא מסתובבים להם עם דגלים, אבל בפנים,
שאני מדבר איתם ושאני יושב איתם, והם אומרים לי דברים שזה ממש מפחידים. זה מחלה שקורית פה באירופה בצורה מפחידה. למשל, עכשיו אני תקוע כי אני לא יכול לצאת. הגעתי לפה בגלל שהספר איך חללף יהודי יצא בגרמניה, והייתי אמור פה להיות פה לסיור, זאת אומרת לסיבוב הרצאות, והכל כמובן נתקע. אז אני פה עכשיו בגרמניה ברגע זה. אז אני אתן לך דוגמה למשל, אני יושב בארוחת צהריים עם בחור גרמני, אדם נחמד שאומר שהוא אוהב את ישראל, מדי פעם הוא טס לישראל, הוא למד עברית, הוא יושב איתי ומדבר איתי, והוא אומר לי, אתה יודע, מדי פעם הנאצי הקטן קופץ לי. וואו. אני תמיד צריך להוריד אותו, להוריד אותו. וואו. אבל מדי פעם הוא קופץ. את מבינה, זה, את מדברת על אדם שהוא... אני מבינה אוהב, ואני עמומה, אני... הוא למד עברית. כן. ויש אותו דבר בבריטניה. זה אנשים שמשהו בפנים. זה הדבר הזה, שהם לא מסוגלים לחשוב על שום דבר אחר. כן. יושבת, פתאום ארוחת ערב, פתאום אומרים לך דברים שיוצאים מהם מהפה שלהם על, על, על היהודים האלה שעושים כל כך הרבה בעיות בעולם. ללא היהודים היה שלום והייתה אחווה והיה הכל טוב. כן, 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 כן. זה באמת... מהות הבעיות בעולם. הסכנה היא יותר כן. מהאנשים האלה שאומרים, קורונה קמר לגמרי מטורפים. את מדברת כן. על אנשים שכאילו נורמליים, האינטליגנציה, זה מה שמפחיד. כן. מבינה? טוביה טננבאום, מחבר הספר איך לאלף יהודי, תמיד מרתק לשוחח איתך, תודה רבה. תודה, תודה לכם, שיהיה לכם יום נעים, ו-stay safe, איך שאומרים באנגלית. נכון. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. למה השמאל הישראלי לא מצליח לקבל אליו את המזרחים? את השאלה הזאת, ואני מקווה שאני מדייקת, שואלת הבוקר דינה דיין בישראל היום. שלום דינה יקירתי, מה נשמע? היי, מה נשמע יקרה? מה שלומך? בסדר, אני קצת סידרתי את הדברים, אז בואי תמקדי אותנו, אבל את אומרת... את שומעת אותי? אני שומעת היטב. רגע. אנחנו ננסה. נמתין. דינה, את שומעת עכשיו? אני שומעת, יופי. את שומעת? אני שומעת היטב. את אומרת, השמאל הישראלי מפחד להתמרד, אנחנו רואים על המסך גם את המאמר שלך הבוקר בישראל היום. בואי תספרי לנו על המהות של הדבר הזה. מה הטענה שלך לשמאל הישראלי? וצריך להגיד את חברת מפלגת העבודה. כן, כמובן. אני חברת מפלגת העבודה כבר הרבה שנים. הטענה שלי היא אומרת כזה דבר, היא אומרת שהשמאל הישראלי לאורך שנים ארוכות הוא מחובר בטבור שלו למה שנקרא ההגמוניה או האליטה בישראל. זאת אומרת, הוא הכתיב איך ישראל מבחינה תרבותית, פוליטית, רגע, כן. טוב, יש לנו בעיית סאונד קלה. דינה, את שומעת אותי? טוב, אנחנו ננסה לסדר את זה ונחזור לדינה. הלל ביטון רוזן איתנו? כן, כן. הלל, ספר לנו איפה אתה. אז כן, אנחנו נמצאים כאן מחוץ לבית המשפט העליון בירושלים. כאן בשעה זו מתקיימת המחאה של תושבי מצפה קרמים, שלטענתם. בג"ץ בעצם גורר רגליים בהחלטה בעניינם כבר עשור שאין החלטה, וגם כאשר הם פונים כרגע, אז אומרים להם שזה יקרה בקרוב, ולמעשה עדיין אפילו לא נקבע תאריך לדיון, ואיתנו נמצא דורון לשם, תושב מצפה כרמים. דורון, שלום לך. ערב טוב לכולם. אז בוא באמת ספר לנו, אנחנו פה רואים על השלטים, כבר 10 שנים אנחנו נמצאים בהקפאה, על מה בעצם אתם מדברים? טוב, בתמצות מדובר על עתירה שהוגשה נגד היישוב מצפה קרמים בשנת 2011. מצפה קרמים זו נקודת התיישבות שפונתה בעבר בשנת 2000 בהסכם המאחזים הראשון תחת ממשלתו של אהוד ברק. הסכם שקט יחד עם מועצת ישע, ואחרי שהקהילה התבססה והתחילה לבנות את בתי הקבע שלה, בשנת 2010 הוגשה עתירה נגד הבנייה שלנו. ומערכת הצדק תוכנת מאוד מהר במדינת ישראל,
אז אנחנו כמעט סוגרים עשור מאז העתירה הזאת. בתוך העתירה הזאת, בתוך הליך בבגץ, גם עברנו 4 שנים בבית המשפט המחוזי, שם התקבלה הכרעה חד משמעית בצדקת דרכנו, וחזרנו לבגץ לקבל פסק סופי. אנחנו שנה ושלושה חודשים אחרי תום כל הדיונים, הסיכומים בבגץ, ושופטי בית המשפט העליון לא מקבלים הכרעה. אז מי בעצם מפקח על אותם שופטי בית משפט העליון? באמת יכול להגיד להם, חברים, יש פה הרבה אזרחים שלא יכולים להיות ולבנות ביישוב בו הם גרים. מי מעביר עליהם ביקורת? מי יכול לקדם את העניין? תראה, לצערנו, ראינו בחודשיים האחרונים, בכל הדרמות הפוליטיות והמשפטיות בארץ, שכשהם רוצים, גם ברכבים של 5, 9, 11, הם יודעים לקבל החלטה גם תוך 45 דקות, ואפילו לכתוב פסק של 19 עמודים תוך 45 דקות. אנחנו רק סוגרים עשור בהמתנה לפסק. לא יכול להיות שמשפחה שגרה ב-2011 בקרוון עם ילד אחד, אחרי 10 שנים שהם כבר 4 ו-5 ילדים, ואפילו יותר, נחנקים בקרוון, כשבית המשפט העליון לפני 10 שנים נתב צו ביניים שמקפיא כל צד שלנו. אז מה, דורון, בעצם מה הלאה? אנחנו באמת רואים פה גרירת רגליים, אין הכרעה בעניין שלכם. חוץ מבאמת להביא לכאן כ100 אנשים, מה אפשר לעשות? אז אנחנו לקחנו את הצעד הזה שאנחנו מתחילים בהפגנות ומחאות, עד שיקבלו החלטה. לא אומרים מה ההחלטה, אבל אנחנו מצפים שיקבלו כבר החלטה. זה עינוי דין, מערכות הצדק במדינת ישראל תוכנות מאוד לאט. לא יכול להיות שהחלטה בדבר כזה לוקחת 10 שנים. יש פה משפחות, יש פה בני אדם, 45 משפחות שממתינות 10 שנים להכרעה. הגיע הזמן שהם יתכנסו, ישבו יום אחד, ישבו יומיים, ישבו 3 ימים, יקבלו החלטה. לא יכול להיות שבמשך חצי שנה שאנחנו כותבים מכתבים באמצעות עורך הדין שלנו, מקבלים החלטה תתקבל בקרוב. הקרוב שלהם כבר נמשך 1 שנה ו-3 חודשים, אנחנו לא מוכנים להגיע ל-20 שנה מהפינוי הראשון, גם ל-20 שנה בהכרעה בתיק. הלל, מה עם ממשלת ישראל בעניין הזה? מה אומרת ממשלת ישראל? כן, שאלה מהאולפן, יערה, אנחנו איתך. ממשלת ישראל, מה העמדה שלה? מה היא יכולה לפעול בנושא הזה? יש שאלה מהאולפן, מה באמת ממשלת ישראל ואותם נבחרי הציבור שבחרנו בהם כבר 3 פעמים בשנה האחרונה, מה הם באמת יכולים לעזור ולקדם, לסייע לכם? אז דבר ראשון, בגלל שההליך המשפטי הסתיים, אין לנו פה איזו הפגנה נגד גורם ממשלתי. אני בהחלט חושב שמשרד המשפטים צריך לעשות איזשהו תהליך שמערכות המשפט והצדק במדינת ישראל יעבדו קצת יותר בקצב. לא יכול להיות שדיון שמקפיא כל אפשרות לחיים נורמליים, ל-45 משפחות, לוקח 10 שנים. אנחנו דורשים שמשרד המשפטים יתערב בסוגיה הזאת, אנחנו דורשים שבית המשפט העליון והנשיאה בראשם יתכנסו ויבינו שמדובר במשפחות של אזרחים שומרי חוק, אבל יש גבול. טוב. דורון לשם, תודה רבה שוחחת איתנו, המון המון בהצלחה וחג שמח. תודה רבה, חג שמח, בשורות טובות. אז באמת הקולות כאן הם באמת ברורים, דורשים צדק משפטי, דורשים הכרעה בעניין של מצפי קרמים. אנחנו בהחלט חושבים שזה משהו שהוא ראוי ונכון, ודאי אחרי 10 שנים שהתקבל, ויפה שעה תודה, קודם. תודה, ליל ביטור אוזן. אנחנו נמשיך ונדווח לכם כאן. תודה לך. תודה שהבאת לנו את הדברים החשובים הללו. אנחנו חוזרים לדינה דיין. איתנו דינה דיין, חזרנו. טוב, אני מנסה אז עוד פעם. קדימה. מאמר שלך הבוקר בישראל היום, בדיוק על הסוגיה. בעצם, את שמעת אותי, יערה? כן, שמעת. אוקיי, אז מה שאני בעצם ניסיתי להגיד במאמר היום, זה בעצם שהשמאל הישראלי לאורך שנים הגדיר מי ישראלי יפה ונכון ומקובל, ומי ישראלי מכוער. את בטח מכירה את המונח הזה, כן. הישראלי המכוער. עכשיו, בעצם מבחינה פוליטית, מה שזה עושה זה שזה לא מאפשר למזרחי בעצם למצוא את עצמו בשמאל הישראלי, לא אפשר לאורך השנים, וגם היום לא מאפשר בעצם. איך זה בא לידי ביטוי? לך אין מקום בשמאל הישראלי? שוב, תחזרי איך זה בא לידי ביטוי? לך אין מקום בשמאל הישראלי? אמיר פרץ, ראש מפלגת העבודה. איך זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי בצורה מאוד מובהקת, שאת רואה איך שהשמאל בוחר בעצם במה להיאבק. את שומעת אותי? כן, שומעת.
אוקיי, אז בעצם אפשר היה לראות את זה במאבק האחרון של החולצות השחורות בצורה מאוד מובהקת. כשעניי ישראל ובאמת אנשים שחיים את חיי היומיום בישראל נאבקים במציאות יומיומית מאוד קשה, השמאל הישראלי בוחר בפינצטה את המאבקים שלו, ובעצם לא מאפשר לאף אחד שהוא מחוץ לנומר למיליה האליטיסטי להתחבר, אוקיי? זה לא מעניין כל כך את האנשים שחיים היום בדרום, בצפון, נאבקים יום-יום בשביל להצליח להביא מזון הביתה. אבל דינה, את אומרת, במאמר שלך את כותבת משהו מאוד חריף. את כותבת, אתה חייב לוותר על משהו מהזהות המזרחית או המסורתית שלך, כדי להתקבל לשורותינו. כי בעצם אני מתחברת, תראי, ב-77 בגין באמת הושיט את היד, ומי שעשה את המהפכה זה היה צ'חצ'חים. ממש ככה. ככה הם גם הוגדרו, נכון? כן. זאת אומרת, זו הייתה הגדרה. עכשיו, מהרגע הזה בעצם נהיה, זאת אומרת, הצ'חצ'חים הגדירו שהזהות המזרחית תהיה חלק מהימין. הם עשו את זה כי לאורך שנים ארוכות הזהות המזרחית והמסורתית הודרה משורות השמאל. הבעיה העיקרית של השמאל, כן, שהוא לא מוכן לעשות את הצעד הנוסף הזה כרגע קדימה, והוא נתלה באליטיזם, בהגמוניה, במוקדי הכוח שלו, באקדמיה, במערכת המשפט, והוא לא מוכן להתמרד מולם ולשחרר אותם. אם הוא היה שמאל אמיתי, יערה, כן, הוא היה רואה ומבין שמערכת המשפט בישראל היא מושחתת. אוקיי? כן. אבל, כן, מושחתת לחלוטין. אם את איש עני מהפריפריה ואת מגיעה לבית המשפט בבאר שבע, רוב הסיכויים שאת לא תקבלי ייצוג. אין סנגוריה בישראל. המערכת הזאת היא מערכת מסואבת שצריכה לקבל ניעור. עכשיו, במקום זה, השמאל הישראלי לא מוכן להתמרד נגד הכוח של ה... טוב, הפסקנו לשמוע את דינה, חברים, והדברי טעם, חבל. טוב, דינה דיין... באמת דברי טעם ואמרה דברים חשובים ומרתקים באמת על הקבלה של איך השמאל הישראלי רואה את המזרחים בארץ ישראל. ותודה על הדברים האלה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. לקראת חג השבועות, תיקון שבועות טיפה אחר, תיקון ליל שבועות טיפה אחר, ישראלי, כלכלי, של ארגון פעמונים, ואיתנו אלכס שילמן, פסיכולוג חברתי מומחה לכלכלה התנהגותית. אתה מלווה את ארגון פעמונים. אולי נגיד מילה על הארגון? ארגון פעמונים זה ארגון שפרוס בכל הארץ, מבוסס ברוב מוחץ על מתנדבים. יש לנו למעלה מ-3,000 מתנדבים שבזורים בישראל, וגם הערב ילוו משפחות בתהליך של עברה כלכלית וחוסן כלכלי. אז מה זה תיקון ליל השבועות הזה? שצריך להגיד, משתתפים גם פרופסור יובל אלבשן, חברת הכנסת לשעבר יעל כהן פרן, ועוד הרב חיים נבון ועוד אחרים. נכון, יש לנו גלריה מפוארת. בעקבות הדבר הזה הגדול שהתרגש עלינו עם הקורונה, והיציאה הזאת עם העבדות של פסח לחירות, שעכשיו אנחנו יכולים סוף סוף להסתובב, אבל רבים מאיתנו קצת התערער לנו המציאות היומיומית, החלטנו לעשות מה שאנחנו עושים ביום-יום, אבל קצת בסקל גדול יותר, ולעשות מין תיקון כזה שמדבר על הבעיות החברתיות והכלכליות בפריזמה יהודית שלנו. ומה, אז מה בעצם אנחנו, בוא נרד לנקודות עצמן, במה דנים באירוע כזה? אנחנו נדבר על, הרב חיים נבון למשל ידבר על החסד שבמגילת רות, ויחבר את זה לאירועים שמתרחשים היום. פרופסור יובל אלבשן ידבר על העצמה, על פרדיגמה של צמיחה מתוך עוני. אני אדבר על כלכלה התנהגותית ואיך סביבה משפיעה בצורה דרמטית על ההתנהלות היומיומית שלנו. ננסה ללמוד משהו גם יהודי וגם פרגמטי, וככה ביחד להתחזק קצת בתקופה לא פשוטה הזאת. מאוד לא פשוטה. מאוד. אתה מלווה את ארגון פעמונים מבחוץ בהתנדבות, נכון? כן. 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 אתה יודע להגיד לנו, בתקופה האחרונה, כמות הפניות, אני מעריכה, גדלה לארגון, איך באמת מתנהלים בסיטואציה כזו? בכלל, בשנים האחרונות הפניות הולכות וגדלות, ואנחנו מדברים על היקפים גם כך גדולים. יש בספות ה-30,000 איש שעברו דרך כל מיני פעילויות של הארגון
בשנה שעברה, 9,000 משפחות ממש לובו, מישהו ישב אצלם בסלון, שתה להם מהמים ואכל להם תאוגיות, ועזר להם לעשות את התהליך הזה, שהוא לא פשוט לנו. בגלל שזה הכל התנדבותי, אז אנחנו גם ככה מהדהדים את המצב בישראל, ואנחנו מקבלים יותר מתנדבים כשיש יותר צורך, ומנסים להחזיר את כל הדבר הזה בחזרה. אחד הדגלים שאנחנו מנופפים איתם ככה זה הצורך באחריות אישית והיכולת של כל אחד ואחד מאיתנו באמת לקחת אחריות ולייצר את המקום שלו, להילחם בחזרה. איך מתחילים בתהליך הבראה כזה? קודם כל מידע. קודם כל מודיעים ופונים לארגון. מפסיקים להכחיש, מרימים את הטלפון, לא מחכים לאחרי החגים, אחרי הבר מצווה, אחרי העלאה בשכר. כן. ויש איזשהו מודל מוסדר כזה, שאנחנו מדברים עליו על בדיקה אחורה, מבינים מה בעצם קורה ביומיום שלנו, כמה עולה לנו יום אחד בחיים, כמה עולה לנו שבוע בחיים. ואז אנחנו מטפסים לאט לאט לכיוונים של חיסכון, וקצת טיפול בחובות, אבל בעיקר, לקחת בחזרה שליטה על החיים שלנו. זה משהו שקצת חומק לנו. הישראלים יודעים להתנהל כלכלית? הישראלים במפתיע יודעים הרבה להתלונן, עושים הרבה בלגן, אבל כשצריך יכולים לקחת אחריות. אין איזשהו שוני באמת יוצא דופן תרבותי בינינו לבין עמים אחרים. לכולם נורא קשה לנהל כסף. כסף זה לא משהו שכיף לנו לנהל. אחת הסיבות שאנחנו לא אוהבים בנקים, אנחנו הורגים את השליח, אנחנו לא אוהבים את מי שמרחב. בוא, השליח, יש לא מעט ביקורת נגד השליח הזה. כן, אבל יש גם את האחוז הזה שאנחנו פשוט לא אוהבים את הנושא הזה, ובאמת אנחנו באים עם האמירה הזאת, זה בסדר, זה בידיים שלנו, זה לא חייב להיות כיף גדול, אבל זה אפשרי. ועשרות אלפי משפחות שליווינו לאורך השנים, הארגון קיים כבר למעלה מ-20 שנה. כן. ואנחנו לא עושים שום דבר במקום המלווים. אנחנו עומדים ליד. זה הכל לגמרי בידיים של המשקי בית, המשפחות. אנחנו רואים תוצאות מדהימות. אז בואו נחזור לתיקון ליל שבועות, שאת ארגון פעמונים מארגן. ככה, משהו שאתה רוצה שיצאו ממנו בערב המיוחד הזה, וגם אולי פרטים על הערב. אז קודם כל, באמת, כנסו לפייסבוק של הארגון ולערוץ יוטיוב, וזה הולך להיות מהמם ומעניין. אני קצת נוגע כי אני מעביר את אחת ההוצאות, אבל עדיין. בעיקר אני חושב שהמסר הכללי יהיה שאנחנו יכולים, כשאנחנו בוחרים בכך, to claim back, לתבוע את השליטה על ההתנהלות שלנו, וניתן לזה קצת פן יהודי, כי זה תמיד נוח להיות במגרש הביתי שלנו. ויש אבל הרבה חוכמה מהמקום ממנו אנחנו המון, באים. המון, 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 זה המגרש הביתי שלנו, ואנחנו נותנים את זה כחומר למחשבה. תודה רבה לך, אלכס שילמן, פסיכולוג חברתי מומחה לכלכלה התנהגותית. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. ביום שישי הקרוב, בגלל הגבלות הקורונה שעדיין איתנו, פתרון יצירתי, מאות מוקדים של קריאת עשרת הדיברות יוקמו לילדים ולמבוגרים. איתנו על קו הטלפון מוני אנדר, מנהל אגף דוברות, צעירי חב"ד, שלום. שלום, חג שמח כבר. אפשר להגיד, ספר לנו על היוזמה המיוחדת הזו. טוב, אז כמו שהצופים שלנו יודעים, או שקצת פחות, שבועות הוא חג הילדים. אבל לא רק בגלל שקיות מים ומעדני חלב, אלא בגלל שהמדרש מספר שעשרת הדיברות קיבלנו בזכות הערבות של הילדים. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, תקשיבו חבר'ה, אני מכיר אתכם, אתם הרי לא תקיימו את מה שכתוב שם. תביאו לי ערבים. בני ישראל הציעו את האבות, את האימהות, את הנביאים, הקדוש ברוך הוא לא תמך על אף אחד מהם. בסופו של דבר, עם ישראל הציע את הילדים. אמרו, בנינו ערבים בעדינו. וזה דווקא כן שכנע את אלוקים. במיני אז אנחנו רוצים להראות לקדוש ברוך הוא שהילדים האלו, הערבים האלו, עומדים בתנאי ההלוואה, מקיימים את שכתוב בעשרת הדיברות. ולכן כל שנה בחג השבועות אנחנו משתדלים לגרום לכמה שיותר ילדים לבוא ולהתחבר לטקסט הקדום הזה, למעמד המרגש הזה של קבלת התורה כל שנה מחדש. כן. אבל בכל זאת אנחנו נמצאים השנה בשנה מיוחדת, שנת הקורונה. בתי הכנסת ככה רק בהרצה של פתיחה מחודשת, ולא בכל מקום אפשר להגיע כמות מספקת, או בכל מקום אפשר להביא ילדים, ולכן שליחי חב"ד, קרוב ל-500 שליחי חב"ד שפועלים בכל רחבי הארץ, מקיימים במהלך חג השבועות, ביום שישי, מהבוקר עד אחר הצהריים המאוחרות, קריאת עשרת הדיברות בכל מיני מוקדים, שבהם ילדים מגיעים, הם החתנים הראשיים של השמחה הזאת, מקבלים גם כל מיני ממתקים וכל מיני מעדני חלב למיניהם, גלידות, יוצאים משם בידיים טובות ובבטן מלאה,
ועל הדרך גם מתחברים במיוחד לחג הזה, שזה הדבר, המסר הכי משמעותי שיכול להיות לנו מהחג. איך זה יראה בשטח? אז ככה, יש מקומות שבהם אפילו הקמנו, כמו סוכות רק של שבועות, הקמנו קונסטרוקציה של, כמו הועלי תפילה כאלו, עם מבזור מאוד יפה, עם עיטוף צבעוני ומרשים לקראת החג. הילדים מקיים, מקבלים אותם השליחים והרבנים שלנו, שם הם פוגשים קודם כל את ספר התורה, ויש להם את ההזדמנות לחבק אותו, לנשק אותו, כמובן, הכל על כללי הזהירות שקובע משרד הבריאות, בדעת, עם כפפות וכן הלאה. כן. לאחר מכן כל הילדים מוזמנים לשמוע את עשרת הדיברות, להתחבר למעמד הזה, ובסופו של דבר הם גם יוצאים משם עם כל מיני תוכניות שקשורות לחג, למשל סיפורים על חג השבועות, חידונים וכן הלאה. הם חוזרים הביתה, ההורים יגלו שהם למדו על שבועות יותר ממה שהם למדו בבית הספר ביומיים האלו. מוני, איפה הפרטים להגיע למוקדים הללו שלכם? יפה, שאלה מצוינת. אז באמת יש כל כך הרבה מוקדים שקצת קשה לתת כל אחד ואחד מהם, ולכן ההמלצה שלנו היא להיכנס או לדף הפייסבוק של חב"ד, או פשוט להיכנס, לכתוב בגוגל את בית חב"ד המקומי, אם אתה גר באשקלון, בית חב"ד אשקלון, אתה גר בגבעתיים, בית חב"ד גבעתיים, למצוא את מספר הטלפון האישי של השליח שלנו במקום, והוא ייתן את כל הפרטים, וחשוב גם לומר, הכניסה וההשתתפות היא כמובן חינמית, ברור. והיא לא רק לילדים, הילדים מוזמנים להגיע עם ההורים, עם סבא, עם סבתא, עם כולם, זו חוויה משפחתית מקסימה. טוב, מוני, לסיום, משהו שלך על חג השבועות? חג השבועות זה חג מקסים, באמת, כן. כי זה חג שבדיוק כמו שהגמרא מספרת לנו, זה חג שמוקדש גם לאלוקים, אבל גם לנו, גם לאנשים. זה חג שבעצם חיבר את המצוות הכי גדולות שיכולות להיות, את הרוחניות הכי גדולה, אבל עם החיים הגשמיים שאנחנו חיים כל יום. את יודעת, היינו יכולים לבוא ולחשוב שבית כנסת זה בית כנסת, ועבודה זה עבודה, אלוקים זה אלוקים, והחיים שלי זה החיים שלי. חג השבועות אומר, כמו כל דבר ביהדות, הכל מעורבב, הכל ביחד. והחוכמה היא למצוא את הבלנס ולהכניס את הרוחניות גם בחיי היום-יום שלנו. אז שיהיה לנו חג שמח, זה הכי חג חשוב. חג שמח, מוני אנדר, מנהל אגף דופרות בצעירי חב"ד, ובהצלחה היוזמה המקסימה הזאת. תודה. תודה, תודה, חג שמח. אנחנו הגענו לסיום, אחרינו איתמר פליישמן, לאחר מכן מהדורת החדשות עם ליטל שמש. יישארו עמנו כאן בערוץ 20. תודה שצפיתם וצפיתן.